פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת וילך, הפרשה הראשונה שנקרא בעזרת השם בשנת תשע"ג. השבת נקראת בשם שבת שובה על שם ההפטרה שנקרא בשבת זו, שובה ישראל עד השם אלוקיך כי כשלת בעווניך. אנחנו נמצאים בליל חמישי של עשרת ימי תשובה, ארבעה מתוך עשרת ימי תשובה כבר מאחורינו, וידוע לכולם מה שכתבו רבותינו הפוסקים, שעשרת ימי תשובה, כל יום מעשרת ימי תשובה בא לכפר על יום בשנה. מורידים את שני ימי ראש השנה, את יום הכיפורים, ומכאן ואילך כל יום מהימים של עשרת ימי תשובה, כל יום מכפר על יום אחד בשנה. אנחנו בעזרת השם היום נדבר קצת מענייני הפרשה, ובעזרת השם בסוף השיעור נדבר קצת בענייני יום הכיפורים. בפרשה שלנו, פרשת וילך, אף שהיא לא הפרשה האחרונה שבתורה, כי ישנם בסייעתא דשמיא עוד שתי פרשות, האזינו וזאת הברכה, אבל זו הפרשה שמסיימת את מצוותיה של תורה. זאת אומרת, המצוות האחרונות שבתרי"ג מצוות נמצאות בפרשה הזו. יש מצוות הקהל, זה מצוות תרי"ב, ומצוות כתיבת ספר תורה, מצוות תרי"ג, ובכך מסתיימות להם מצוותיה של תורה. בפרק ל"א פסוק י' מדברת התורה על מצוות הקהל: ויצב משה אותם לאמור, מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות, בבוא כל ישראל לראות את פני השם אלוקיך במקום אשר תבחר, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם, הקל את העם, האנשים והנשים והטף, וגרך אשר בשעריך, למען ישמעו ולמען ילמדו ויראו את השם אלוקיך, ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת. זה המצווה שנאמרה ביקל. המצווה הזאת מתקיימת אחת לשבע שנים, כמו שאומרת התורה, בשנת השמיטה, במוצאי שנת השמיטה, בחג הסוכות, עולים כולם לירושלים ומקיימים את המצווה הזאת של ויראו את השם אלוקיכם ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת. מה המיוחד של המצווה הזאת? כותב החינוך במצווה תרי"ב, כותב החינוך, נקרא את הדברים שלו בפנים. משורשי המצווה, לפי שכל עיקרן של עם ישראל היא התורה, ובה ייפרדו מכל אומה ולשון להיות זוכים לחיי עד, תענוג נצחי שאין למעלה ממנו בנבראים. עם ישראל לומד תורה, ובזה אנחנו מופרדים מכל אומה ולשון, כותב החינוך, ואנחנו זוכים בה לחיי נצח, והחיי נצח זה תענוג נצחי שאין למעלה ממנו. על כן, בהיות כל עיקרן בה, היות וכל עיקר התורה הוא בלימוד התורה, ראוי שיקהלו הכל יחד בזמן אחד מן הזמנים לשמוע דבריה, ולהיות הכל יוצא בתוך כל העם, אנשים, נשים וטף לאמור, מה הקיבוץ הרב הזה שנתקבצו יחד כולנו, ותהיה התשובה לשמוע דברי התורה. שאלו אותך, מה מתכנסים מיליונים של אנשים, באים מכל הארץ ארץ ישראל, כולם באים לשמוע את דבר המלך בחג הסוכות, מה קרה, מה עושים שם? התשובה היא לשמוע דברי תורה, שהיא כל עיקרנו והודנו ותפארתנו, ויבואו מתוך כך לספר בגודל שפחה והוד ערכה, ויכניסו הכל בליבם חשקה, יכניס חשק בלימוד התורה, ועם החשק בה ילמדו לדעת את השם ויזכו לטובה, וישמח השם במעשיו. וכעניין שכתוב בפירוש בזאת המצווה, ולמען ילמדו, למען ילמדו כמו שכתוב, ויראו את השם אלוקיכם. כותב החינוך שהאדם שביטל את המצווה הזאת, כותב החינוך, עונשו גדול מאוד, כי זאת המצווה עמוד חזק וכבוד גדול בדת. כותב החינוך, המצווה הזאת, מצוות הקהל, היא מצווה מאוד יסודית, מצווה עיקרית בעניין שמירת התורה והמצוות. עד כאן דברי החינוך. כל אחד ששומע על מצוות הקהל, שמתקיימת אחת לשבע שנים, במועד שנת, מוצאי שנת השמיטה, בחג הסוכות, שואל את עצמו שאלה,
מה התייחדה המצווה הזאת שמקיימים אותה אחת לשבע שנים? ואם אחת לשבע שנים, אז למה לא בשנת השמיטה? למה עושים אותה במוצאי שנת השמיטה? ולמה מקיימים אותה דווקא בחג הסוכות ולא בחג הפסח? מה התייחדה המצווה הזאת שנעשית בחג הסוכות ובחג בחג הסוכות ולא בחג הפסח? והמצווה הזאת התייחדה שמביאים לה גם תף, מה שאין במצוות אחרות. הרי לא מדובר בתף רק מי שהגיע לכלל חינוך, הרי מדובר על פי חלק מהמפרשים גם תף שפחות מגיל חינוך. ושיטת החינוך, כמו שמביא המנחס חינוך, הוא כותב שגם מדובר בתינוקות שיצאו מכלל נפלים, מדובר בתינוקות שהם פחות, יצאו מחודש ימים, מחוץ לנפל, כבר צריכים להביא אותה למצוות הקהל. אז כבר הגמרא שואלת, גדולים באים כדי, הגברים באים כדי ללמוד, נשים באות כדי לשמוע, תף למה באו? אז מביא כאן רש"י את דברי הגמרא במסכת חגיגה, שהתף באים בגלל סיבה אחת. מהי הסיבה? כדי ליתן שכר למביאיהם, לתת שכר להורים שהביאו אותם. אז כבר שואלים כולם, הכלי יקר במקום, אם כדי להגיד לתת שכר, אז שהקדוש ברוך הוא יגיד לכל אחד להביא כיסא, למה צריכים לסחוב ילדים? אם אתה רוצה לתת שכר, תגיד שכל אחד יביא איתו כיסא לשבת, כל אחד יסחוב קופסה סוכר, יקח קילו סוכר. למה צריכים להביא ילדים? כדי לתת שכר למביאים לא צריכים לגרור ילדים? כך שואל הכלי יקר כאן במקום. בא השפת אמת בפרשת וילך שנת תרמ"ב ואומר יסוד נפלא למה המצווה הזאת נאמרת במוצאי שנת השמיטה. אבל לפני זה נקדים את הרעיון של רבי יצחק קרמה בעקידת יצחק. כותב רבי יצחק קרמה בעקידת יצחק, לעמוד במעמד הקל צריכים להיות ברמה רוחנית מאוד גבוהה. את זה היה אפשר להביא את עם ישראל רק במוצאי שנת שמיטה. למה? היות ועם ישראל שנה שלמה לא עבד בשדה, מה הם עשו כל החקלאים? ישבו ולמדו. זה לדעת שרובה של עם ישראל עסק בתורה באותה שנה. כולם עסקו בחקלאות, ועכשיו החקלאות שבתה בשנת השמיטה. אז כולם עולים לירושלים אחרי שנה שלמדו בכולל. עברו עליהם ראש השנה ויום הכיפורים מחילת עוונות. נכנסו לחג הסוכות בצילה דמאמנותא. הגיעו לפסגות כאלה גבוהות, עכשיו אפשר להקיל אותם. כך כותב רבי יצחק קרמה. באה שפת אמת, פרשת וילך, שנת תרמ"ב, ואומר פשט חדש לגמרי, בכל ההבנה של מצוות הקל. הקל, הוא אומר, זה שחזור של מעמד הר סיני. שהרי נאמר בתורה, בפרשת דברים, אומרת התורה, הקל לי את העם הזה ואשמיעם את דבריי. הקדוש ברוך הוא מצווה להקיל את כל עם ישראל כדי להביא להם את קבלת התורה. מעמד הר סיני, עם ישראל במעמד הר סיני אמר נעשה ונשמע, ככה עם ישראל אמר. כתוב בחז"ל בגמרא במסכת שבת בדף פ"ח, אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע, יצא בת קול ואמרה, מי גילה רע זה לבניי? רע שמלאכי השרת משתמשים בו. דכתיב ברכו השם מלאכיו, גיבורי כוח, עושי דברו, לשמוע בכל דברו. אז קודם כל כתוב עושי דברו, ורק אחרי זה כתוב לשמוע. ועם ישראל אמר נעשה ונשמע, זה קוד שמלאכי השרת משתמשים בו. מי גילה את הרז הזה לבניי? אומר השפת אמת, הפסוק הזה של גיבורי כוח נדרש בחז"ל חוץ ממעמד הר סיני רק על עוד מצווה אחת. אומרים חז"ל בתחילת ויקרא רבה שהפסוק הזה מדבר בשומרי שמיטה. גיבורי כוח עושי דברו אלו שומרי שמיטה, אנשים שמפקירים את שדותיהם, מניחים את שדותיהם בור, אלה שיש להם שדות, אלה שיש להם מטעים, הם נותנים בשנה הזאת לכולם להיכנס לתוך המטעים ולהוריד משם פירות. אנחנו לא מבינים את המשמעות של זה, אבל אם ניקח למשל דוגמה שראש של אננס עולה 50 שקל, החקלאי מקבל עבור זה 25 שקלים, זה מה שהוא מקבל עבור הראש של האננס. עכשיו תארי לעצמך בן אדם שגר בתל מונד, יש לו בן פורת יוסף, יש לו 20 דונם של אננס. עכשיו שנת השמיטה, פותחים את כל הדלתות, ברוך השם, זה התקופה שאננס גודל, עכשיו זה גודל. נכנס שנת השמיטה, ברוך השם, נכנסים אנשים לתוך השדה, מתחילים להוריד אננסים. כל אחד כזה 25 שקלים. נו, עכשיו תאר לעצמך, שנכנס לתוך הכיס שלו, נכנס כל אחד, מוריד עוד 25 שקלים. תאר לעצמך שמישהו היה סוחב לך מהכיס כל 5 דקות 20 שקל. איך היית מרגיש? זה בדיוק ההרגשה של החקלאי. אומרת הגמרא, מילא יום, מילא יומיים, חודש, שנה שלמה, נכנסים לתוך השדות, מורידים את הפרות, ולא רק שמורידים את הפירות, הוא משלם ארנונה, הוא משלם ארנונה על השדה, משלם השקיה, וכולם באים, כותבים לך, מה שלומך? שם בחלון עושים לו להתראות, דווקא פירות יפים יצאו השנה. אתה נותן לו גם ברכה להתראות שנה הבאה. אומר המדרש, לעשות את זה צריך להיות גיבורי כוח.
אתה רואה אנשים נכנסים לך לתוך השדה ואתה כותב גיבורי כוח עושה דברו, אומרים חז"ל, נאמר בשומרי שמיטה. אומר השפת אמת רעיון נפלא ביותר, מעמד הקל היה שחזור של מעמד הר סיני. מה עשו שם? המלך בא וקורא להם פסוקים מחומש בדברים, מקריא להם פסוקים, תכף נראה איזה פסוקים הוא מקריא, וזה בעצם היה שחזור של מעמד הר סיני. מה היה במעמד הר סיני? נעשה ונשמע. מה זה נעשה ונשמע? גיבורי כוח עושה דברו. מתי אתה יכול להביא את עם ישראל שוב פעם למעמד של גיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו? אתה יכול להביא אותם במוצאי שנת שמיטה, אחרי שאנשים עזבו את שדותיהם בור והגיעו למדרגה של גיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. אנשים כאלה יכולים להתאסף למצוות הקהל, הם יכולים להגיע בחזרה לאותו מעמד. אם ככה, אומר השפת אמת, בוא תתבונן מה שהרמב״ם כותב על מצוות הקהל, שבשעה שהמלך קורא את הפסוקים בחומש דברים, צריך העם להיות באימה, בעירה, בגילה, ברעדה, כיום שניתנה בסיני. ככה עם ישראל צריך להרגיש. יוצא שההרגשה הזאת שצריכה להיות במעמד הקהל צריכה להיות מעין מעמד הר סיני. זו ההרגשה שצריכה להיות שם. אז ממילא הוא אומר, עכשיו תבין, למה זה מוצאי שמיטה? במוצאי שמיטה הוא אומר שעם ישראל הגיע לפסגה של גיבורי כוח עושה דברו, עכשיו אתה יכול להביא אותם למצוות הקהל ושוב פעם לחדש את העניין של נעשה ונשמע. כך כותב השפת אמת. הגאון רבי יצחק קוטנר שואל שאלה, אז למה מביאים טף? למה מביאים גם ילדים? אומר רבי יצחק קוטנר תשובה נפלאה ביותר, אם אתה מדבר על ילדים שהגיעו לחינוך, אז זה מובן. אם מדובר על פחות מחינוך, אז יש אולי ציווי על האבא לחנך. אבל אתה מדובר על עוללים קטנים, על פי החינוך מדובר בתינוקות בני חודש. אז מה אתה מדבר איתי? מה הוא יכול לעשות? בשביל מה אתה מביא אותם? אומר רבי יצחק קוטנר, פשוט מאוד. אם כתוב בחז"ל, מה היו קוראים בפניהם? כתוב בחז"ל. מתחיל מאלה הדברים עד סוף שמע. אחרי זה מדלג לבעיה עם שמוע, ומשם מדלג לעשר תעשר, ומעשר תעשר על הסדר עד סוף הברכות והכללות, הוא מסיים בפסוק הזה, מלבד הברית אשר קראת עמם בחורב, פסוק בפרשת כי תבוא. כותב הרמב״ם, ואחרי שהוא אומר בחורב, כותב הרמב״ם, הוא פוסק. שואל רבי יצחק קוטנר, בשביל מה אתה צריך לכתוב לי הוא פוסק? אם אתה אומר שהוא קורא על מלבד הברית אשר קראת איתם בחורב, אז אף אחד לא יכתוב יגיד יותר. אז למה הרמב״ם צריך להגיד הוא פוסק? אם כתוב עד בחורב, אז הם אלה כולם מבינים שזה כאן עוצר. אומר רבי יצחק קוטנר, פשוט מאוד, כל מה שאתה עומד שם זה שחזור של מים עד הר סיני. עד יש מצוות שאם תמשיך אותם, יש לך חיוב לתקוע 100 קולות, מדרבנן, לתקוע 100 קולות בראש השנה. ואם תקעת 200, אז תקעת, למה לא? אתה רוצה לדעת גם את השיטה הזאת וגם את השיטה הזאת, אז תקעת 200 קולות. לא יצאת ידי הפסד. אבל אומר הרמב״ם, לא, במצוות הקל אל תוסיף אף מילה. הגעת לחורב, אל תדיג, מה אכפת לך, אני אקריא עוד פסוק. מה קרה? אתה לא עובר עבירה. זה כמו שאף אחד לא עובר עבירה, מי שלומד פרקי אבות בחורף. נכון, נוהגים בקיץ, אבל מי שרוצה ללמוד בחורף, הוא לא עובר עבירה, בדקתי את זה. אם כך אומר, אבל במצווה הזאת של בחורף, אומר רמב״ם, אל תוסיף אף מילה. גמרת בחורף, תעצור. למה? כי זה מעמד הר סיני. אם זה מעמד הר סיני, אל תוסיף. אם תוסיף מילים, אתה עקרת את כל הנושא של מצוות הקהל. אומר רבי יצחק קוטנר, אם אתה חוזר למעמד הר סיני, במעמד הר סיני הביאו את כל הילדים, כולם היו שם. אם כולם היו שם, אומרת התורה, אנשים, נשים וטף, כי אתה צריך להביא את כולם, להשתתף במעמד הזה. אם זה מים עד הר סיני, אומר רבי יצחק קוטנר, לכן מביאים גם ילדים. אנחנו רוצים ללכת על עוד תשובה אחת, שהגמרא שואלת במסכת חגיגה, אם אנשים באים כדי ללמוד, ונשים באות כדי לשמוע, טף למה באו? אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר בן עזריה, כדי ליתן שכר למביאיהם. אומר רבי יעקב מליסה בספרו נחלת יעקב, מה הייתה השאלה של הגמרא, שהגמרא שאלה, אם אנשים באו ללמוד ונשים באו כדי לשמוע, תף למה באו? אומרת הגמרא, ליתן שכר למביאיהם. הוא אומר תירוץ נפלא ביותר. דע לך, הוא אומר, שהתורה ידעה, הקדוש ברוך הוא ידע, שהוא מצווה על גברים להיות במעמד הקל והוא מצווה על נשים להיות במעמד הקל, אז על מי ישאירו את הילדים? על מי ישאירו? אם האיש הולך והאישה הולכת והבנות הולכות, כל מי שהגיע לחינוך, אז מי לא הגיע לחינוך? אלה בגיל שש. אם כולם מגיעים לשם, אז מה אתה צריך להגיד לסבות בשביל להביא את הטף? מה חשבת? שאם יש שם ילד קטן, אז הילד קטן ישאיר אותו בבית בצפת? ודאי שיביא אותו. אז מה אתה שאומר לו, תשמע, למה הם באו? ודאי שהם באו, כי צריך לתת, הילדים האלה צריכים לתת להם לאכול. אז מה הריבות הגדולה שאתה שואל טף למה באו? אומר, זה מה שכתוב.
רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. הוא ידע שיבואו גם עם ילדים, כי לאף אחד אין איפה להשאיר את הילדים. אם אף אחד אין לו להשאיר את הילדים ובן כה הילדים יבואו, אז למה לך לצוות את זה? רצה הקדוש ברוך הוא לתת שכר. אני יודע שאתם תבואו. אם יש ציווי לגברים לבוא, ולנשים לבוא, ולבנות לבוא, ולבנים לבוא, אז על מי ישארו התינוקות? ודאי שהאמא תיקח אותם. אם האמא ודאי תיקח אותם, אבל לפחות ניתן לה מצווה על זה שמביאה את הילדים שלה. לכן כתוב ליתן שכר למביאיהם. זה היסוד הגדול שרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. שאל פעם ילד אחד, שאל את רב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, שאל אותו כבוד הרב, אם הקדוש ברוך הוא רוצה לזכות אותנו, למה 613 מצוות? תן לנו 17 מצוות, גימטריה טוב, 18 גימטריה חי, 36 פעמיים חי, מה 613? זה אתה רוצה לזכות את ישראל, לכן נתת להם יותר. אמר לו רב שלמה זלמן אוירבך, חוץ ממה שהרמב״ם כותב, אבל אמר לו רב שלמה זלמן אוירבך, בוא תראה ילד. האדם בן כה מתלבש, האדם בן כה נועל נעליים, האדם בן כך שורך שרוכים. אז באה התורה אומרת לך, שמע, תשרוך את השחורים כמי שאני אומר לך, תקבל מתנה. תנעל את הנעליים כמו שאני אומר לך, תקבל מתנה. תתלבש כמו שאני אומר לך, תקבל מתנה. אז על כל פעולה אתה מקבל מתנה. כמה האדם שמח. בן כה אתה עושה את זה, מה אכפת לך תקבל על זה כסף? אתה בן כך עושה את זה. אז ודאי שזה שמחה גדולה. הייתי פעם באיזה בר מצווה, הייתי מבסוט מהפיקחות של הילד. היה שם, הגיע איזה דוד אחד עשיר מחוץ לארץ, עשיר גדול. בקיצור, אבל עשיר מה לעשות, עשיר גם אוהב כבוד, זה קורה, יש דברים כאלה. בקיצור, הוא אמר לילד, הזמינו את הילד לדבר, זה ילד כזה, אחד שיודע לדבר, הוא נעמד, אמרו לו, עכשיו יבוא הילד חתן אבר מצווה לדבר. אז שהוא הולך, אז בדרך אומר לו הדוד שלו, אל תשכח, הוא אומר, אתה צריך להזכיר שאני באתי מיוחד בחוץ לארץ לבר מצווה, אתה צריך להזכיר את זה בדרשה שלך. אומר לו הדוד, על כל פעם שתזכיר את השם שלי, קבל 100 דולר. בקיצור, הילד בא עם דף, יש לו דף, בטקסט זה לא כתוב. מה הוא עושה? עמדתי שם, חיכיתי לראות מה הוא יעשה. איזה ילד פיקח. הוא לוקח את הדף, הוא אומר, מוריי ורבותיי, אומר במצווה, אני רוצה להודות לכם שבאתם, ובראש ובראשונה לדוד שלי שלמה, שהגיע מניו יורק. הדוד שלי שלמה יצא אתמול מניו יורק. בטיסה 361, דוד שלמה נסע 10.5 שעות מניו יורק כדי להשתתף בשמחה הזאת. דוד שלמה נחת בעזרת השם בנמל התעופה בן גוריון, ואני ואבא חיכנו לדוד שלמה בנמל התעופה בן גוריון. מנמל התעופה בן גוריון נסענו יחד עם שלמה ברכב של אבא הביתה, הורדנו את הדברים וביחד נסענו דוד שלמה למלון. בקיצור, הזכיר אותו 18 פעמים לפני שהתחיל את הדרשה. גמר, אומר לו, עכשיו מגיע לי 1,800 דולר. בקיצור, ילד בן 13, איזה חורמה, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך אם בא להם תורה ומצוות, אתה בן כה מזכיר, תזכה כל מעשה שלך, אתה מקבל שכר, אתה נועל נעליים, אתה נועל עליים, אתה מקבל מצווה, כל דבר יש לך כאן מצווה. רבותיי, אם ככה נוכל להבין יסוד נפלא, ראיתי בספר דרך המועדים, שמסביר על פי זה דבר נפלא ביותר, שקשור בעזרת השם לערב יום כיפור, יום שלישי הבא. אומרת הגמרא במסכת ברכות, דף ח' עמוד ב', כתוב בתורה, והניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב. שואלת הגמרא, וכי בתשעה מטענים ולא בעשרה מטענים? אלא לומר לך שכל האוכל ושותה בתשיעי מעלה עליו הכתוב כאילו מתענה תשיעי ועשירי. שואל הספר דרך המועדים, מה כתוב כאן בגמרא? אומר, זה מה שכתוב כאן בגמרא. אם הקדוש ברוך הוא מצווה על תענית בעשירי בתשרי, יש לך הווה אמינא שמישהו לא יאכל בתשיעי? יש לך הווה אמינא, אם יש צום עכשיו 26 שעות, אז מה חשבת, שבתשיעי הוא לא יאכל? הוא יאכל, אז מה אתה צריך צוות לאכול? אדרבה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע שאתה תאכל, אני יודע שאתה תאכל, אבל אני רוצה שכל מה שתכניס לפה יהיה לך מצווה. לכן אני אומר לך לאכול בתשיעי, כדי שכל גרגיר שתכניס לפה שלך יהיה לך מצווה, כי הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל. ידעתי שאתה מביא תינוקות, אם אתה מביא תינוקות אני רוצה לתת לך מצווה, לכן אמרתי לך להביא גם את הטף. אני יודע שתאכל, אבל אני רוצה לזכות לך במצווה, לכן אני אומר לך לאכול. זה היסוד הגדול שמלמדים אותנו רבותינו מה שכתוב כאן. הייתי רוצה, מה? לא שמעתי את השאלה. אדרבה, כי כשאתה אוכל יותר, ככה גם קשה לך הצום. אם אתה אוכל יותר, אז קשה לך הצום, יש לך יותר עינוי בצום. ככל שאתה אוכל יותר בתשיעי, יותר קשה לך עינוי. אז לכן כל האוכל בתשיעי, מעלה וכתוב, כאילו יתענה תשיעי ועשירי, כי אתה מגביר את הצום. כי לפני הצום עדיף לשתות, לא עדיף למלות את הכרס. כאן הקדוש ברוך הוא מצווה אותך לאכול סעודות. מישהו אמר לי היום שהבן איש חי כותב שצריך לאכול 6 סעודות, ככה מישהו אמר לי היום. שבע סעודות. טוב, בן פורת יוסף, מי מתי? מהבוקר?
טוב. אה? כל? כל התשיעי שבע סעודות? זאת אומרת, כל שעה ורבע נוטלים ידיים? מה? מישהו מקיים את זה? ככה עושים? ככה נוהגים? טוב. בכל אופן, זה מה שכתוב. הייתי רוצה להיכנס לביור נוסף שכתוב בחידושיו של רבי מאיר אריק, רעיון נפלא שמובא בכמה ספרים בשמו, ובעזרת השם להבין מה שכתוב במצוות הקל. במחילתא בפרשת בו כתוב אחרת ממה שכתוב בגמרא במסכת חגיגה בדף ג'. אומרת הגמרא, למה מביאים את הטף? הגמרא אומרת, כדי שעל ידי זה ייתנו שכר להורים שלהם. כתוב במחילתא, אני מקריא את לשון המחילתא בפרשת בו, שמע רבי יהושע את דבריו של רבי אלעזר בן עזריה, הקל את העם, אם אנשים באים ללמוד ונשים באות לשמוע, הטף למה באים? כדי ליתן שכר למביאיהם. אמר רבי יהושע, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי לדבר זה בלתי היום. כזה חידוש, 70 שנה אני חי, עוד לא זכיתי. אשריך אברהם אבינו שרבי אלעזר בן עזריה יצא מחלציך. אין הדור יתום שרבי אלעזר בן עזריה שרוי בתוכו. דברי מחילתא בפרשת בו באות ט' ז'. שואל רב מאיר אריק שאלה נפלאה, מה אתה מכניס פה את אברהם אבינו? אשריך רבי עזריה שרבי אליעזר נולד ממך. מה אתה אומר אשריך אברהם אבינו שיצא זה מחלציך? מה קשור אברהם אבינו לפרויקט הזה? מה הוא קשור למצוות הקהל? אשריך, ממרה כזאת, מביאים את הטף כדי לזכות, אשריך. שאלה נוספת שהוא שואל, דבר נפלא, כתוב בספרי רבותינו, מי שמעריך בזה בהרחבה גדולה, הוא הכלי יקר כאן במקום. אומר הכלי יקר, למה מביאים ילדים? אומר הכלי יקר, לעורר זכויות, אני אקרא את הכלי יקר בפנים. כי בזמן שישראל עושים תשובה, מבקשים תחנונים מלפניו יתברך על מחילת האבון. ויאמרו, אם לא למעננו יעשה, אז יעשה בשביל גמולי חלב שלא פשו. הרי נמצאים ביום השני של חג הסוכות, ערב או שנה רבה, אור השנה רבה זה זמן החיתום. אנחנו כולנו יודעים שזמן החיתום ומסירת הדין לשליחים נעשה בו שנה רבה. מתכנסים כולם, מביאים את הילדים. למה? לעורר החמש שמיים. על ידי מה? על ידי ילדים. שאנחנו אומרים, ריבונו שלנו, אם לא לנו, עשה בשביל גמולי חלב שלא פשו. כי איתה בנוסח של אבינו מלכנו, חמול עלינו ועלול עלינו וטפינו. וכן אומרים, עשה למען גמולי חלב. וזה השכר הניתן למביאי מן הטף, שיאמרו לפני הקהל יתברך, עשה למען הטף האלו מובאים בית השם. אז מה ניתן שכר למביאיהם? השכר הכי גדול שבזכות התינוקות יבשו ההורים. עד כאן דברי הכלי יקר. אם ככה נשאלת השאלה, אז למה עושים את זה רק במוצאי שנת שמיטה? שכל שנה יעלו בחג הסוכות עם הילדים, אחרי זמן התשובה, אבל לא שם, לא בשבילנו, בשביל הילדים. תעשה את זה כל שנה. למה דווקא מוצאי שנת שמיטה? אומר מאיר אריק תשובה נפלאה ביותר. הוא אומר, בכל שנה יש לעם ישראל זכות עצומה של מצוות צדקה. עם ישראל זו זכות של מצוות צדקה. למה? כי משאירים בשדה לקט שכחה ופאה, נותנים תרומות ומעשרות, וזה נותן צדקה עצומה לעניים, מזה העניים מתקיימים. משאירים בשדות לקט שכחה ופאה, באים העניים, לוקחים את הכל, אז יש להם שכר עצום של צדקה. אבל בשנת השמיטה הוא אומר, שאין לך את המצווה הזאת. למה אין לך את המצווה הזאת? כי בשנת השמיטה השדות הם הפקר, כולם יכולים להיכנס לתוך השדה. אז אין לך את מצוות הצדקה של לקט שכחה ופאה. אם אין לך את זה, אז חסר לך מצוות הצדקה שמגינה עליך, כי צדקה תציל ממוות. זה הדבר הראשון שמקרע גזר דינו של אדם. מה יגן עליך במוצאי שנת השמיטה? עברת שנה שלמה של שמיטה, לא נתת לעניים שום דבר, אין לך מצוות הצדקה שמגינה, אז מה יגן עליך? אומר, אם ככה תביא את התינוקות, והתינוקות האלה שיבואו לשם יגידו, עשה בשבילהם, זה יגן עליך, כי זה הזכות היות ואין לך מצוות הצדקה, זה מה שיגן עליך. אם ככה אומר, זה מה שהגמור אומרת במסכת בו בבשרה בדפתית, גדולה צדקה ששקולה כנגד כל המצוות. אם ככה אומר, שיטת רבי אלעזר בן עזריה, שצריכים להביא את התינוקות, זה רק בגלל שאין צדקה במשנת השמיטה. נכון שיש את הזכות העצומה של מצוות השמיטה, אבל הזכות של צדקה, של לקט שכחה ופאה, חסר להם. אם ככה אומר, מאיר אריק אומר תשובה נפלאה ביותר. מאיפה למד רבי אלעזר בן עזריה את הזכות העצומה של מצוות הצדקה? הוא למד את זה מאברהם אבינו. למה? כתוב בגמרא במסכת יומא דף כ"ח עמוד ב', אומרת הגמרא שאברהם אבינו קיים את כל התורה כולה עד שלא ניתנה. עוד לפני שניתנה התורה, אברהם אבינו קיים את כל התורה כולה. בכל אופן, כשהתורה באה לשבח את אברהם אבינו, מה אומרת התורה? עשה,
אומרת התורה, למען אשר יצווה את בניו את ביתו אחריו, לעשות צדקה ומשפט. אז עם מה התורה מציינת? היא מציינת את אברהם אבינו בזכות האחנוס הסורחים שלו, המצוות הצדקה. אם ככה למד רבי אלעזר בן עזריה, אם אתה רואה שמה שהקדוש ברוך הוא משבח את אברהם אבינו זה על צדוקה, מזה למד רבי אלעזר בן עזריה עד כמה חשובה מצוות הצדקה. ובשנת השמיטה שאין צדקה, אז מה עושים? אמר רבי אלעזר בן עזריה, בשביל זה אומר הקדוש ברוך הוא להביא את התינוקות, כי בשנה הזאת שאין לך צדקה, התינוקות הם אלה שיגנו. לכן אמר הקדוש ברוך הוא להביא תינוקות. כך כותב רבי מאיר אריק, וככה אומר דבר נפלא. לכן ברגע ששמע רבי יהושע את הדרשה הזאת, אמר אשריך רבי אלעזר בן עזריה, אשריך אברהם אבינו שרבי אלעזר בן עזריה יצא מחלציך, כי הוא למד ממך עד כמה מצוות הצדקה חשובה. רק במאמר המוסגר אני רוצה להזכיר מה שכבר אמרנו כמדומני פה לפני כמה שנים. ידוע לכולם, אמרנו בעזרת השם בסייעתא דשמיא ביום ראש השנה פעמיים, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. כולנו יודעים שמכל המצוות תשובה מובן, תפילה מובן. למה צדוקה? למה לא תפילין? למה, מה העניין של צדקה? מה הצדקה? שהגמרא מביאה ארבעה דברים מקרעים גזר דינו של אדם. אומרת הגמרא, דבר ראשון צדקה, שנאמר צדקה תציל ממוות. מה הזכות האדומה העצומה שיש לצדקה? אז דיברנו על זה בשנים עברו, אני רק רוצה לעורר כמה רעיונות. ראיתי באחד המפרשים במסכת בבא בסרא שאומר, כמדומני בשם המהר"ל, מה זה כסף? כסף זה חיים. אדם עובד יום, מקבל 500 שקל. מקבל 500 שקל, זאת אומרת שעבור 12 שעות הוא קיבל 500 שקל. אז אם הוא לוקח את ה-500 שקל ונותן אותם לעני, אז מה הוא נתן לעני? הוא לא רק נתן לו 500 שקל, מה הוא נתן לו? נתתי יום חיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה נותן חיים, אז למה שאני לא אתן לך חיים? אם אתה נותן 500 שקל, זה לא 500 שקל, נתת את החיים שלך. נתת יום מהחיים שלך, נתת יומיים מהחיים, שלושה ימים. אם אתה נותן חיים, אז אני נותן לך בחזרה חיים. ידוע לכולם מה שכותב המשך חוכמה, ודיברנו על זה כמדומני לפני כמה שנים, אני רק מרענן את הזיכרון, אם על ידי זה אנשים יתרמו יותר כסף לצדקה, והיה זה שכרנו. יש משך חוכמה מפורסם מאוד, שמופיע בפרשס אמויו. כותב המשך חוכמה, בתוך פרשת המועדות של פרשת אמור, פתאום אחרי חג השבועות מביאה התורה את מצוות לקט שכחה ופאה. שום מצווה לא לקט, לא מופיע שם פרט ועוללות, לקט שכחה ופאה, פתאום באמצע פרשת המועדות. כל המפרשים שואלים, מה זה קשור לפה? הרי אתה מדבר על פרשת המועדות של פרשת אמור. אתה מתחיל מפסח ומסיים בשמיני עצרת, מה אתה מכניס לי עוד מצוות באמצע של לקט שכחה ופאה? התשובה שכל המפרשים עונים, לא כל, חלק מהמפרשים עונים, היות ופלקת שכחה ופאה מופיעה אחרי חג השבועות, זה להזכיר את דוד המלך. היות ודוד המלך נולד מרות המואביה, ואיפה רות המואביה? גילתה את בועז בשעה שהיא הלכה ללקט צהורים, וכשהלכה ללקט צהורים שם היא לקטה לקט שכחה ופאה, מלקט שכחה ופאה ראה אותה בועז, ועל ידי זה היא נישאה לבועז, ועל ידי זה נולד דוד המלך, ודוד המלך נולד בחג השבועות ונפטר בחג השבועות, אז הם אלה מזכירים אותו, ואחר התורה רמזה לקט שכחה ופאה. כך אומרים המפרשים ברמז. ראיתי בספר כמדומני נחלת שמעון, הוא כותב שכל עניין לקט שכחה ופאה בא לרמוז לעניין תשעה באב. כך הוא כותב, מה הקשר לקט שכחה ותשעה באב? הוא אומר חידוש עצום בדרך הדרוש, אבל חידוש נפלא. הרי לעתיד לבוא יהפוך תשעה באב ליום של שמחה, כך כתוב, הקדוש ברוך הוא יהפוך את הימים האלה, את הצום הרביעי ואת הצום החמישי, למועדים טובים, אז זה יהפוך לחג. אז רמז הקדוש ברוך הוא על תשעה באב במצווה של לקט שכחה ופאה. של איך נכנס לקט שכחה ופאה לתשעה באב? הוא אומר רעיון גאוני. כתוב בגמרא במסכת חולין שאברהם קרא לבית המקדש בשם הר, יצחק קרא לבית המקדש שדה, יעקב קרא לו בית. כשהקדוש ברוך הוא אמר שהוא יחריב את בית המקדש, אומר הנביא, מופיע בגמרא במסוף מסכת מכות, בשעה שרבי עקיבא ראה שועל יוצא מבית קודשי הקודשים, התחילו התנאים לבכות והוא צוחק. שאלו אותו, מה אתה צוחק? מה תגידו, מה אתם בוכים? מקום שנאמר בו עזר הקרב יומת, עכשיו שועלים ילכו בו ולא נבכה. אמר לי, לכך אני מצחק. יש שתי נבואות, נבואה אחת כתוב ציון שדה תחרש, נבואה שנייה כתוב עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. עד שלא נתקיימה הנבואה הזאת לא הייתי בטוח שהנבואה הזאת תתקיים. עכשיו שאני רואה ציון שדה תחרש, אני יודע שגם תהיה הנבואה הבאה. שואלים כולם מה הקשר, סוף מסכת מכות יש את הקשר אוריה, מי שירצה יעיין שם בגמרא. אנחנו רוצים להוציא מכאן רק נקודה אחת, כששם כתוב בנביא שבית המקדש נחרב, איך התורה, איך כתוב בפסוק? ציון שדה תחרש.
יוצא שהקדוש ברוך הוא לקח את המילה שאמר יצחק אבינו וקרא לשדה והחריב את הבית השני. ציון שדה תחרש, נחרב הבית השני שנקרא שדה. אם ככה הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא חרש את השדה, יש מצווה בתורה. בשעה שאתה חורש שדה, אומרת התורה, אתה קוצר את מה שיש שם בשדה, מה אתה צריך לעשות? אומרת התורה, להשאיר לקט שיחה או פאה. אם הקדוש ברוך הוא מצווה שאתה קוצר את השדה, אתה משאיר לקט שיחה או פאה, זאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא השאיר לנצח את הכותל המערבי, שישאר לנו למזכרת, מדין חרישת השדה והשארת לקט שיחה או פאה. לכן הקדוש ברוך הוא השאיר את זה. אז במצוות לקט שיחה או פאה יש רמז לעניין הזה של תשעה באב בין המועדים שיהפוך למועד. עד כאן הדברים שכותב הספר נחלת שמעון. בא משך חוכמה ואומר, מה פתאום? כל המצווה הזאת של לקט שיחה או פאה זה הקדמה לראש השנה. מה הקשר בין זה לראש השנה? הוא אומר חשבון נפלא. ראש השנה, במה אתה בא לדין? אתה מבקש רחמים. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים. במידה שאדם מודד, מודדים לו. זה הכלל. איך שאתה מתנהג, מתנהגים איתך. חז"ל מביאים את זה במדרש שמביא אותו הרמב"ן בתחילת פרשת שמות. השם צילך על יד ימיניך. מה הצל הזה? אתה מוציא לו אצבע, מוציא לך אצבע, אתה שם לו שתי אצבעות, שתי אצבעות. ככה הקדוש ברוך הוא. איך שאתה מתנהג, הוא מתנהג איתך. אומר המשך חוכמה, אפשר לתת צדקה. שאתה שולט על הצדקה. אני מחליט למי אני נותן. אני נותן לזה, נותן לזה. אני שולט עליה. בלקט שכחה ופאה אתה לא שולט על מי אתה נותן. למה? בשכחה אתה בכלל שכחת בשדה. בפאה אתה שם אותה בשדה. אסור לך להודיע, רבותיי, רק אתה ואתה נכנסים לשדה לכתוב פאה. אין דבר כזה. ברגע שישרת פאה, כל אחד יכול להיכנס לשדה ולקחת. מה התועלת שבזה? הוא אומר, זה מעורר בשמיים רחמים גדולים. למה? כי מידת הדין תבוא ותתבע, ריבונו של עולם, מה פתאום אתה נותן לו? הוא נותן רק למי שיש לו אינטרסים. הוא נותן לזה כי יש לו אינטרס, נותן לזה שיש לו אינטרס. למה לתת לו? אמר הקדוש ברוך הוא, אני אתן להם מצווה של לקט שכחה ופאה לפני ראש השנה, ומצוות לקט שכחה ופאה אתה לא קובע למי אתה נותן. אז אם מידת הדין תבוא ותתבע, מה פתאום אתה נותן לו? תגיד, מה פתאום? הנה גם הוא מקיים לקט שכחה ופאה. הוא לא שולט למי הוא נותן, הוא נותן לכולם. אם הוא נותן לכולם, בלי לבדוק למי הוא נותן, אז גם מהשמיים לא יבדקו אחריך בציציות. מגיע לך, לא מגיע לך, ייתנו לך מה שמגיע לך. כך כותב המשך חוכמה. אם אלה פני הדברים, נוכל להבין על פי זה, מה שכולנו מכירים, כמובן שהמשך חוכמה מביא את זה שם. כולנו מכירים את הגמרא במסכת ברכות, למדו אותה פה לא מזמן בדף היומי. מספר את הגמרא מעשה וחסיד אחד, שהקניתתו אשתו בערב ראש השנה בשני בצורת. הגמרא מספרת על חסיד אחד שאשתו הרגיזה אותו בערב ראש השנה בשני בצורת. מה היה הרקע? הוא נתן דינר לעני. נתן דינר לעני בשני בצורת. רבותיי, אנחנו לא מבינים מה זה שנת בצורת. מדובר על זמן שאין לאנשים מה לאכול. הולך האדם הזה, דופק אצלו עני, אומר, יש לו דינר אחרון בבית. הלך ונתן אותו לעני. שואלת אשתו, מה עשית? נתתי לעני את הדינר. אותו, מה? הדינר הזה אמור לשמש לנו בעשרת ימי תשובה, מה נתת לו? הוא אומר, מה, אני אין לו מה לאכול, לנו יש ראש השנה, אחרי ראש השנה, מדונותיו של אדם קצובים לו, יהיה מה שיהיה. הקניתתו אשתו, היו פעם דברים כאלה, היום ברוך השם השתנו הצבאים. הקניתתו אשתו בערב ראש השנה, בקיצור, הגיעו למצב כזה שהוא לא יכל להישאר בבית בראש השנה. לא יכל להישאר בבית, מצב כזה שאשתו הקניתתו ולא הייתה יכול להתפייס איתו בערב ראש השנה, איך יאחלה? כתיבה וחתימה טובה, תכתבי ותחתמי מתוך עצבים, זה לא נעים. הקיצר, החליט, הוא הולך לישון בבית הקברות. נו, אמר לי פעם יהודי שזה המקור שאפשר לנסוע לאומן, אפשר לישון בבית הקברות, הוא אומר. הגמרא מביאה מעשה בחסיד אחד שלנו בבית הקברות. טוב, בקיצור, מעשה בחסיד אחד שהלך לבית הקברות, בקיצור, ישן שם בראש השנה. באמצע הלילה הוא שומע רוחות שמספרות זו עם זו, שני רוחות מספרות אחד עם השנייה. בקיצור, אומרת רוח אחת לשנייה, בואי נשוט בעולם, נשמע חדשות, יש כבר פסקים, יורדים פסקים ראשונים. אמרה, אני לא יכולה, אני קבורה במחסלת של קנים, אני לא יכולה לצאת. כתוב במפרשים שכל זמן שהבשר לא מתעכל, לא נותנים לנשמה לצאת, וכשיות והייתה קבורה במחסלת של קנים, אז הבשר שלה לא יתעכל. אומרת, תצאי את לעולם, תשמעי מה אומרים, תחזרי, תגידי. חוזרת, אומרת, שמעתי. כל מי שזורע ברבייה ראשונה, ברד מלכה אותו. מי שזורע, מיד חוטף מכת ברד. החסיד שמע את זה, ברוך השם. איך יצא ראש השנה, יצא סוכות, כל החקלאים נכנסים לטרקטורים, מחרשות, חורשים, זורים, הוא נשאר בכולל, נשאר ללמוד. מה קרה לך? החלטתי עד חנוכה אני לומד, עד אחרי זאת חנוכה, זמן סיום הדינים, כך כתוב בספרי החזינות, שסיום הדינים נעשה בזאת חנוכה, זה הסיום, בזאת אני בוטח, זאת חנוכה, סיום הדינים, זאת חנוכה, עד זאת חנוכה. יום אחרי זאת חנוכה, הוא יוצא.
של כל העולם, אומרת הגמרא, חטף מכת ברד. הוא זרע אחרי חנוכה, ברוך השם, זרעו, יצאו לו חיטים ככליות. העשיר היחיד שיצא לו חיטה כמו שריך היה החסיד הזה. לשנה אחרת הוא כבר לא רב עם אשתו, הוא לקח צידנית, הלך לישון שמה באורגינל. בקיצור, אומרת הגמרא, הלך לישון, גמרנו, לא כתוב עם מי, הלך לישון. חצות הלילה שומע שני רוחות ספרות, צויים זרום, תשוט בעולם, אני לא, עדיין לא יכולה לצאת, אני עדיין לא נרכבתי, אני לא יכולה לצאת. טוב, לך יד, תחזרי. היא חודרת עם שורה. כל מי שזורע ברביעה שנייה, שידפון מלכה אותו. מי שזורע ברביעה שנייה, אחרי חנוכה חוטף מכה של שידפון. נו, היה מבסוט. מיד אחרי סוכות, כולם רוצים לצאת לעבודה, אומרים, לא, אבל שנה שעברה היה מכת ברד, אנחנו נעשה מה שהחסיד הזה עשה. החסיד הזה עשה אחרי חנוכה, אנחנו נעשה חנוכה. איך שיצא, הוא יוצא. אמרו לו, רבלה, מה עם זאת חנוכה? אומר, הקדמתי את זאת חנוכה. אנחנו עושים נס חנוכה מעכשיו כבר. זהו. זורע מעכשיו. כולם משרים בכולל, והוא זורע. איך שזורע במפורת יוסף, חיטים ככליות צומחים לו. אלא הלכו חנוכה, חטפו מכה אחת של שידפון, הכל נאכל. שואל הרב מתתיהו סלמון, שאלה עצומה, אומר, אני לא מבין. מה קרה? כל העולם לקה, חסיד אחד, הוא היחיד שזוכה שנתיים. זכייה יחידה, רק לא מגיעה תבועה, למה? אומר פשוט מאוד, במידה שאדם מודד, מודדים לו. זה היסוד שכתוב כאן. אם החסיד הזה נתן את הדינר האחרון שהיה לו בבית, האחרון! זה לא מדובר אחד שיש לו מיליון שקל בבנק, נתן 100,000 שקל, ובתוך שבוע ושבועיים מצמיח את זה בחזרה, או מאבד את הכל, תלוי באיזה מניה הוא שם את זה. תלוי, אבל יש אפשרות או להצמיח את זה בחזרה, או למוטט את זה. יש לך דינר אחרון בבית, אחד! מה הוא עושה? אומר, אני נותן את זה לעני. אומר הקדוש ברוך הוא, יש לי מנה אחת של גשם לתת. אין לי יותר, מנה אחת של גשם. מנה אחת של גשם, למי אני נותן? לאדם שנתן את המנה האחרונה שהיה לו בבית. לא אני נותן את המנה של הגשם. כי הקדוש ברוך הוא נוהג עם האדם באותה מידה שמודדים לו. אם ככה יוצא, זה המעלה הגדולה שיש למצוות צדקה, שנבין עד כמה אנחנו זקוקים לזכויות האלה של מצוות הצדקה. אם ככה, נחזור בחזרה לדבריו של רב מאיר אריק. אומר רב מאיר אריק, לכן אמר לו, אשריך אברהם שיצא זה מחלציך. אם אתה הבנת שבשנת השמיטה אין את מצוות הצדקה, למה? אמנם כולם נכנסים לשדות, כולם נכנסים עכשיו לתוך השדות, השדות הפקר, אבל זה לא רק עניים, כי עכשיו גם עשירים נכנסים, וגם בינוניים נכנסים, כולם, אז החלק של העניים הוא קטן מאוד, לכן אין להם את מצוות הצדקה, זה חסר להם בשנת השמיטה. אומר הקדוש ברוך הוא, תביאו את הטף במוצאי שנת שמיטה, כדי שיהיה לכם את הזכויות של הטף שיגנו עליכם במוצאי שנת שמיטה. עד כאן הדברים הנפלאים של הכלי יקר, ביחד עם הדברים של מאיר אריק. בא הבן יהוידע ואומר תירוץ נוסף מפורסם מאוד, שגם הבן יהוידע אומר אותו, גם המשך חוכמה ועוד מפרשים. כתוב בגמרא במסכת חגיגה בדף ג', תנו רבנן מעשה ברבי יוחנן בן ברוקה ורבי אלעזר בן חסמה, שהלכו להגביל פני רבי יהושע בפקיעין. אמר להם, מה חידוש היה בבית המדרש היום? באו לרבי יהושע בפקיעין, שאל אותם, מה היה בבית המדרש היום? אמרו לו, תלמידיך אנחנו וממך אנו שותים. אנחנו שותים ממך, מקבלים ממך, אנחנו נחדש לך חידושים, אנחנו יכולים לחדש, אנחנו תלמידים שלך, איך נגיד לך חידושים? אמר להם, אף על פי כן אי אפשר לבית המדרש ולא חידוש. שואלת הגמרא, שבת של מי היה? זו סוכיה שנמצאת במסכת ברכות דף כ"ח. הגמרא אומרת שאחרי שהדיחו את רבן גמליאל, אז עשו חלוקה ששלוש שבתות ידבר רבן גמליאל ושבת אחת ידבר רבי אלעזר בן עזריה, כי הרי מינו אותו לנשיא, ואחרי זה הדיחו אותו, כמו שהגמרא מביאה, נתנו לו לדבר שבת אחת. בחודש הוא דיבר. אמרו לו, שבת שרבי אלעזר בן עזריה היה. אמר, נו, מה דרש? אמר להם, הוא דרש בפרשה, אמרו לו התלמידים, הוא דרש בהקל. אם אנשים באים כדי ללמוד, נשים באות כדי לשמוע טף למבא, כדי ליתן שכר למביאים. אמר להם רבי יהושע, מרגלית טובה הייתה לי ביתכם, וביקשתם לעבדה ממני. בגמרה שלנו לא מופיעה מילה לי. בגרסה של הבן יהוידע כתוב לי, הגרסה הזאת נמצאת בעין יעקב, בגמרה שלנו לא כתוב. אמר לרב יהושע, מרגלית הייתה בידכם, בלי לי. אומר הבן יהוידע, מה הוא שם דגש על המילה לי? מה לי? אז אומר פשוט מאוד. אמר, אנשים באים כדי ללמוד, נשים באות כדי לשמוע, מה יצא להם מזה שהם ישמעו? אומר הבן יהוידע, הוא מצא זוהר, כמדומני בפרשת בשלח, שכתוב שיש היכל בגן עדן, ששם יושבות נשים ומשתדלות בפיגודי דאורייתא ובטעמיו. יושבות שם נשים, הן מבינות טעמי תורה. מה הן מחפשות שם נשים בגן עדן? מה יש להן עסק עם התורה? אלא, היות והן שומעות דברי תורה. שולחן שבת מדברים דברי תורה, שומעים את ההלכה, שומעים דבר חידוש, שומעים את הבן, אם האבא לומד עם הבן, בבית, באבות ובנים.
לא רואים, הם שומעים דברים, הם שומעים דברים, ועל ידי השמיעה הזאת נכנס להם לאוזן. נשמתם קולטת את זה, גם מה שהם לא מבינות הנשמה קולטת. הנשמה קולטת בהיכל בשמיים, אומר הבן יהוידע, יש להם היכל שהם עוסקות שם בתורה. אבל תף הוא אומר, בשביל מה תף בא? תף רק שומע, גם לא נכנס לו שום דבר, גם אין תחילה של הבנה. אז הוא אומר, זה החידוש העצום שהיה רבי יהושע כל כך מבסוט. למה? כי המשנה בפרק ב' באבות אומרת, רבי יוחנן בן זכאי מנה את החמישה תלמידים שלו. הוא היה מונה שפחם, אחד הוא בורסות שאינו מהבית טיפה, ואחד הוא כמעיין המתגבר, ואחד הוא רבי יוסי הכהן חסיד, רבי שמעון נתנאל ירחת, רבי יהושע בן חנניה אשרי יולדתו. אומר הברטנורא, מה אשרי יולדתו? האמא שלו מגיל אפס הביאה את ההריסה שלו לבית הכנסת. בא ממעייני הישועה, ילתה אתה לעזרת נשים שישמע כל תורה. במקום להדיק לו שם את המובייל הזה שיש לו פרפרים בראש עם טיקי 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 על הראש, אמר בוא בוא, עזוב אותך מהמובייל, תשמע שירים יותר מעניינים, בוא תשמע שירים של תורה, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת לעד, ילד תשמע את השירה של התורה. מזה יצא רבי יהושע בן חנניה כמו שהוא יצא. אמר להם, אף פעם לא הבנתי מאיפה אמא לקחה את זה, מאיפה היא לקחה את היסוד הזה שמביאים תינוק לבית הכנסת, הוא שומע כל תורה. זה מה שאמר רבי אלעזר בן עזריה, גברים באים כדי ללמוד, נשים כבאות כדי לשמוע, למה מביאים תף? כדי לתת שכר למביאיהם. מה השכר העצום? מכניסים תינוק לבית הכנסת, הוא שומע את כל התורה, זה נחרט לו, את תגיד הוא לא שומע כלום, אתה מבין שם, אתה מדליק לו מובייל, עושה טקה טקה, אתה חושב שהוא כן מבין את זה? למה אתה מדליק זה? כדי להשתיק את העצבים שלך. קח אותו לבית הכנסת, שישמע כל תורה, הכל התורה הזה ייכנס בתוך הילד, יחזק אותו, וכך הילד יגדל בתורה. עד כאן הדבר הנפלא של הבן יהוידע, ואותו דבר במר שמחה מדווינסק, אותו דבר במשך חוכמה, ועוד כמה ספרים. אני רוצה רק לעמוד על עוד נקודה אחת לפני שניכנס ליום הכיפורים. בספטי כהן מתלמידי הארי הקדוש הוא כותב דבר נורא שאף יהודי לא יתנסה, אבל הוא כותב שבעצם רבי אלעזר בן עזריה אמר כאן מענה לאנשים שלא עלינו ולא על אף אחד מישראל, שלא יקרה יותר דבר כזה. ישנם הורים שקוברים ילדים. רחמנא ליצלן, ילד נולד, כעבור חודשיים, שלושה חודשים, מוות והריסה. נולד, איך שנולד, מת. טרגדיה, אמא צריכה לשאת עובר תשעה חודשים, והילד ימות. אמר רבי אלעזר בן עזריה, גברים, נשים, תף למה באו? אדם שואל אתם, ריבונו של עולם, בשביל מה סחבתי עובר תשעה חודשים? מה יש מזה אם הוא מת אחרי חודש? מה התשובה? ליתן שכר למביאיהם. עצם זה שההורים הביאו את הנשמה הזאת לעולם, ידוע מה שהגמרא כותבת במסכת סוטה, שאמרה מרים הקטנה, אמרה לאבא שלה, גזרתך קשה משל פרעה, שאתה גוזר גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. למה? שפרעה גוזר ברגע שזורקים את הילדים למים, אבל הם זוכים לעולם הבא. אתה גוזר שלא יהיו ילדים, אם לא יהיו ילדים אז אין להם עולם הבא, כי אי אפשר להיכנס לעולם הבא בלי עולם הזה. אמר רבי אלעזר בן עזריה, ותף למה באו? בשביל מה מביאים ילדים? לתת שכר למביאיהם. השכר שאמא סחבה את העובר תשעה חודשים כדי לזכות יהודי בכיסא בגן עדן, זה השכר העצום שהאמא הזאת תקבל לעתיד לבוא. ראיתי פעם בשם רבי מוישה טיקוצינסקי זכר צדיק לברכה, אמר שזה מה שכתוב בחז"ל, בזכות נשים צדקניות נגלו ישראל ממצרים. תאר לעצמך שאחרי שהלך אמרם והחזיר את אשתו, עמדו כולם והחזירו את נשותיהם, לקחו להם את הילדים ישר מהאובניים וזרקו אותם לתוך היאור. שואלת אישה, מה אני צריכה לשאת ברחם שלי תשעה חודשים עובר כדי שיתפסו אותו בחדר לידה, יזרקו אותו לים? התשובה היא, נשים המשיכו לעשות את זה למרות שהם ידעו שיזרקו אותם לים. למה? כי הם ידעו שעל ידי כך הם מזכות את אותם נשמות בכיסא בגן עדן. שווה לסחוב תשעה חודשים ברחם ילד כדי לזכות אותו בגן עדן. אתה זיכית אותו בכיסא, אם אתה לא היית מביא אותו לעולם, הילד הזה לא היה מגיע למקומו בגן עדן. אם ככה רבותיי, נוכל בעזרת השם להיכנס לעניין יום הכיפורים. אם אנחנו מדברים על מצוות הקל ומנסים לעשות הגבלה בין מצוות הקל לבין יום הכיפורים, יש הגבלה מאוד מאוד פשוטה. הקליוקור כאן בפרשה מדבר שכל הכינוס הזה שנעשה במוצאי חג הסוכות הוא נעשה בראשון לחשבון עוונות. כך כתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון ראשון לחשבון עוונות. למה? היות וביום הכיפורים נמחלים העוונות, וארבעה ימים שבין יום הכיפורים לחג הסוכות כתוב בחז"ל כולם עסוקים בבניית הסוכות ובקניית ארבע מינים, אז אין זמן לעשות עבירות. אם אין זמן לעשות עבירות, אז הראשון ולקחתם לכם ביום הראשון ראשון לחשבון עוונות הוא א' דסוכות. כותב הכלי יקר,
ולכן המלך מקיל את העם וקורא בפניהם מן אלה הדברים, כי רוב הספר דברי תוכחות עלי אבון ודברי כיבושין. וכבר ידוע, כותב הקליוקו, שהקל יש בו צורך גדול אל התשובה, כי על ידי שהם כולם, כותב, מקוהלים יחד, יהיו באגודה אחת, יתו שכם אחד לשוב אל השם, כדי שיהיו השבים רבים, לפי שבין ראש השנה ויום הכיפרים הקדוש ברוך הוא מקבל תשובת יחיד, אבל למימות השנה אין הקדוש ברוך הוא מקבל, כי עם תשובת רבים. ולכן כתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון אבונות. למה? למה לא כתוב, וישבתם לכם ביום הראשון בסוכה? למה דווקא ולקחתם לכם? ולקחתם לכם כי אתם לוקחים ארבע מינים. הארבע מינים האלה, כותב הכלי יקר, מרמזים על ארבע כיתות בעם ישראל. יש אנשים שיש בהם טעם ואין בהם ריח. יש אנשים שיש בהם ריח ואין בהם טעם. יש אנשים שיש בהם גם טעם וגם ריח. ויש אנשים שיש בהם לא ריח ולא טעם. הארבע מינים האלה מסמלים את כולם. לוקחים אותם ולקחתם לכם ביום הראשון, מאחדים את כולם. הייחוד הזה שכל עם ישראל שמסומלים בארבעת המינים, הם מבינים את הכפרה. אומר הקליוקור אותו דבר. עצם מצוות הקל, בדרך כלל להיות במצוות הקל באה בחג הסוכות, אז זה המצווה, כולם שלמים ביחד, יש בהם לכולם אחדות משותפת, כולם עברו יום הכיפורים, כולם מאוגדים במצוות ארבע מינים, זה הזמן הכי גבוה להשיג כפרת מחילת עוונות. למה? כי כולם נמצאים בדירת הרי, כולם נמצאים באותו מצב, באותו סטטוס, לפני שחילת השנה, זה מביא לאחדות וזה אפשר על ידי זה להשיג כפרה גדולה לעם ישראל. אם ככה נוכל להבין מכנה משותף, שיש לנו בין יום הכיפורים למצוות הקל. כידוע לכולם, יום הכיפורים הוא היום שאנחנו הכי דומים בו למלאכים. אם הגמרא במסכת חגיגה אומרת שבשלושה דברים אנחנו דומים למלאכים, ובשלושה דברים אנחנו דומים לבהמות, בשלושת הדברים שאנחנו דומים לבהמות, אומרת הגמרא, אוכלים ושותים כבהמה, פרים ורבים כבהמה, ועושים רי כבהמה. ביום הכיפורים אנחנו מובדלים מאלה הדברים, מובדלים מהם, לפחות משניים מהם. אז אנחנו בחמישה דברים כבר כמו מלאכים. אנחנו יותר מלאכים מבני אדם. אז מה עושים? עומדים על הרגליים כל היום כמו מלאכים, רגליהם רגל ישרה. לובשים לבן כמו מלאכים, אומרים חז"ל. אומרים ברוך שם כבר מורתו לעולם ועד בכל כמו מלאכים. מגיעים לדרגה מרוממת מאוד. מלאכים, כתוב בחז"ל, כך מובא במדרש בשיר השירים, נקראים בשם חברים. זה השם שלהם, חברים מקשיבים, אומרים חז"ל, אלו מלאכי השרת. ולמה נקראים חברים? משום שאין בהם לא קינה ולא שנאה, ונותנים באהבה רשות זה לזה, הם כולם אוהבים אחד את השני, לכן נקראים בשם חברים. לאשכנזים בפיוטי יום הכיפורים יש קטע שאנחנו אומרים שם בהתרגשות גדולה בתפילת המוסף, היום הזה הוא יום שאין בו לא קינה ולא שנאה ולא תחרות, אלא יום של סיבת האהבה ורעות. למה? כתוב בתנת ואליהו שעשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים הוא כנגד עשרת הדיברות. לכן שני ימי ראש השנה זה כנגד אנוכי ולא יהיה לך. אלה שתי הדיברות הראשונות ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. היום העשירי הוא כנגד לא תחמוד. לא תחמוד מביא קינה, אתה מקנה מה שיש לשני. ביום הכיפורים אין לך מה לקנות באף אחד. כולם הולכים אותם נעלי בית, לכולם כואבת הקיבה, כולם יש להם כאבי ראש, וכולם נמצאים באותו בית כנסת, כולם הולכים עם לבן. ברוך השם, אתה רואה את כולם באותו מצב, אין לך מה לקנות, כולם יושבים על אותם כיסאות, אין לך שום קינה. אז זה יום שאין בו חמדה, הלא תחמוד בעיצומו ביום הזה, אף אחד לא חומד שום דבר. מצוות הקל גם היא נעשית מתוך לא תחמוד. בכל השנה כולה שמגיע חג הסוכות, אז העשירים מכניסים הביתה את היבול שלהם שהם כתפו בקיץ, תבואה, ואחרי זה פירות. העניים רואים את מה שמכניסים העשירים ועיניהם רואות וקלות. בשנת השמיטה אף אחד לא מכניס הביתה שום דבר. לעשירים אין מה להכניס, לעניים אין מה להכניס. כולם עולים לירושלים מתוך אהבה ואחווה ושלום ורעות. זה מביא אותם למצוות הקל, לחיבור הגדול שיש לנו מעין יום הכיפורים. לאחר ההקדמה הזאת, אנחנו רוצים להיכנס קצת לדבר על אבוידס יום הכיפורים. נראה כמה נספיק לדבר, האמת היא שצריך להקדיש איזה שיעור שלם, או אפילו יותר מזה, אבל לפחות משהו על קצה המזלג על אבוידס יום הכיפורים. ידוע לכולם שיום הכיפורים בנוי על שבע. אני לא נכנס כרגע להסביר מה זה השבע, אבל ידוע שהזהה של כהן גדול הייתה אחת למעלה ושבע למטה. יש פיוטים שאומרים אותם בני עדות אשכנז, הם הכל בנויים על שבע. האשכנזים אומרים שבע פעמים בתפילת נעילה, מזכירים שבע פעמים השם השם. גם, אני חושב שספרדים יש יותר, אני חושב. מה? השבע אלוקים זה הסיום.
אבל הכל בנוי ביום הכיפורים, הכל בנוי. כי הנה החומר ביד היוצר, יש שם שבע בתים. הכל בנוי על שבע. היסוד הגדול הוא של שבע. יש את זה כמה הסברים, אולי פעם נעמוד על זה בהרחבה. מה שרוצים להוציא מכאן נקודה אחת. כתוב בגמרא במסכת ראש השנה, כתוב בגמרא במסכת יבמות, שמנשה המלך לפני שהרג את הסבא שלו, את הנביא ישעיהו בן אמוץ, הוא שאל אותו שאלה, איך אתה אומר? דרשו השם בהימצאו ראו ביותו קרוב. פירוש הדבר שיש ימים שהוא קרוב ויש ימים שהוא לא קרוב. ומשה רבינו אומר בדבר השם, מי כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. אז הקדוש ברוך הוא תמיד קרוב. אז מה אתה אומר לי שיש פעמים קרוב ופעמים לא קרוב? כתוב שם שהוא לא רצה לענות אותו, והסוף היה שהוא רצח אותו. אבל הגמרא שואלת את השאלה הזאת. אומרת הגמרא, כן, יש ימים שהקדוש ברוך הוא קרוב, ויש ימים שהקדוש ברוך הוא לא קרוב. מה שכתוב בפסוק בספר דברים, שהקדוש ברוך הוא קרוב בכל קוראינו אליו, זה דווקא במניין. אבל יחיד, בעשרת ימי תשובה, יחיד שפונה לקדוש ברוך הוא כמוהו כציבור. זאת אומרת, כל יחיד הוא עשר. זו המעלה הגדולה של יחיד בעשרת ימי תשובה. כזה קרבת אלוקים. הקדוש ברוך הוא נמצא כל כך הרוב אלינו, שאחד שפונה בעשרת ימי תשובה, כמוהו כמניין. כך אומרת הגמרא. טוב, למה? כי חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא יורד בבחינה מסוימת, נמצא איתנו עד תפילת נעילה. בתפילת נעילה, באמירה של שבע פעמים השם האלוקים, מלווים את השכינה למעלה, עד קיעת שופר, שהקדוש ברוך הוא יושב חזרה בכיסא. טוב, אלה דברים כמובן בתורת הקבלה, שרבותינו מרחיבים בזה הרבה. אני רק רוצה לגעת בנקודה אחת. הזכרנו את זה כבר לפני כמה שנים, או בשנה שעברה אפילו, אני רק פותח את דבר הסוגיה הזאת, כי זה פשוט נועד להמחיש לנו מה מונח בעניין של עשרת ימי תשובה. ביסלה בלזר, בספרו כוכבי אור, הוא שואל שלוש שאלות. השאלה הראשונה הוא מתחיל ברמב"ם בהלכות תשובה. הרמב"ם בהלכות תשובה כותב שכשם ששוקלים לאחר מותו של האדם, שוקלים במוזניים את העבירות מול מצוות, והמשקל הזה כותב הרמב"ם, רק הקדוש ברוך הוא יכול להחליט, כי הוא רק יודע כמה קשיים התמודד הבן אדם, וכמה קשה לו לקיים את המצווה, והיה לו כמה קשה לעבור על העבירה, הכל לחשבון של הקדוש ברוך הוא. כשם ששוקלים משקל אבונות ומצוות, לאחר מותו כותב הרמב״ם, שוקל הקדוש ברוך הוא בראש השנה את משקל האבונות. למי שיש יותר מצוות, נחתם לאלתר לחיים, למי שיש עבירות, נחתם לאלתר למיטה. הבינונים תלויים ועומדים. טוב, כותב הרמב״ם, אם עשה תשובה, נחתם לחיים, ואם לא, נחתם למיטה. כך כותב הרמב״ם. הבינוני הזה, יש לו כרגע, המוזניים שלו מעוינות, מצוות ועבירות אכל מהשני, עכשיו מה הוא צריך לעשות כדי להכריע את הקו? אומר רבי צלב בלזר, לכאורה, אם יניח תפילין, יש לו יותר מצוות. ייתן צדקה, יש לו יותר מצוות. אומר מילה טובה למישהו, מצוות. מחייך למישהו, מצוות. למה הרמב״ם אומר, אם עשה תשובה, נידון לחיים. אם לא עשה תשובה, לא נידון לחיים. למה זה דווקא בתשובה? תוסיף מצוות, תוסיף עוד מצוות, יהיה מוכן לחיים. הרמב״ם לא כותב יוסיף מצוות. אם עשה תשובה, נידון לחיים. שואל רבי צלב, למה? שאלה שנייה, הוא שואל מדברי גמרא במסכת יומד, הפי זין מביאה הגמרא, שרב היה לו עסק עם קצב אחד. קצב אחד פגע ברב, וידוע שרבנים וקצבים הפעם לא הסתדרו. למה? כי הקצבים היו בטוחים שהרבנים פוסלים להם את הבהמות. כאילו זה שיש לו שיחה בריאה, זה בעיה של הרב. הרב עשה לו איזה עין הרע ופסל את הבהמה. הוא בא עם הריאה, מראה לרב, אומר, אדוני, יש לך, אני אתערף, אין מה לעשות. אתה מטריף לי את כל הבהמות, רבנים אחרים מקילים. מה זה שולחן ערוך של רב אחר? מה? אותו שולחן ערוך שכתוב לי, כתוב לו. קצב אחד פגע ברב, אומרת הגמרא, הגיע ערב יום כיפור, והקצב הזה לא בא לפייס את רב. האמורה רב, הוא לא בא לפייס אותו. אמר רב, רואה תפילת, הגיע מנחה, והקצב לא בא, אומר, אני אלך אליו. הלך לחנות של הקצב, היא הלך לאטליז, האטליז היה במרכז המסחרי, בדרך פוגש אותו רב אונה. שואל רב אונה את רב, לאיך הקאז ילמר? ערב יום כיפור, 3:15, לאיפה אתה הולך? אמר לו, לפיוס אלפלניה, הקצב הזה עשה לי, אני הולך אליו. הוא לא בא לבית הכנסת למנחה, הוא עסוק, אני הולך אליו. אמר רב אונה לחברים, רב הולך להרוג אותו. איך הוא אומר? רב הולך לחסל אותו. לא שרב יתכוון לחסל אותו כמובן, אבל הוא אומר, אני מכיר את הקצב הזה. הוא יקבל עונש חמור על מה שהוא עתיד לעשות לרב. הולך רב, מגיע לקצבייה, נכנס להיטליז, נעמד מול הדלת, הקצב שם עומד עם גרזן, בוקע את הבהמה לחתיכות שבאותו יום שחטו אותה, כך אומרת הגמרא, הוא רואה את רב בפתח, במקום שיתעלף על המקום, יתעלף!
תארו לעצמכם, היה מגיע רב חיים קניבסקי, גדול הדור, מגיע לחנות בערב יום כיפור 3:15. אתה רואה אותו, אומר, אתה נופל ברצפה, מתעלף על הרגליים, מנשק את הרגליים על כבוד הרב, ברכה לפחות לפני כיפור. שום דבר, מגיע הרב, מגיע גדול הדור, טיפול, תגיד לו, כבוד הרב, ברכה, שהבהמות כולם יהיו כשרות בשנה הקרובה. הוא כבר שם, אדמור. הוא מסתכל על רב, אומר לו, זיל, לך מפה, לך תמילת בעדך. לך מפה, הוא אומר לרב. רב אמר לו, גמר חתימה טובה, זה לא כתוב, אני מתאר לעצמי שיחל לו גמר חתימה טובה. יצא מהחנות והלך הביתה. אומרת הגמרא, בינתיים הקצב עמד בביקוע בהמה, ניצה חתיכה מהבהמה, עפה לו בראש והוא מת. כולם יודעים, תשאלו כולם, מתי יום היורצייט של הקצב מרב, ערב יום כיפר, כולם יודעים יום הזיכרון שלו. יש, בגמרא מתואר בדיוק, הוא לא יודע אם נקבר או לא, הוא נפטר בערב יום כיפר. יופי. הגמרא אומרת שמי שנפטר במוצי יום כיפר, סימן יפה לו, הוא נפטר בערב יום כיפר. טוב. כך כתוב בגמרא. שואל רבי צלב לזר, אומר שתי שאלות, אומר א', הקצב הזה מגיע לו עונש מוות או לא? אם מגיע לו עונש מוות, אז למה הוא חיכה עד שרב יבוא? היה צריך למות כבר בתחילת חודש אלול. אם מגיע לו עונש על מה שהוא עשה לרב, צריך למות מיד. ואם לא מגיע לו, אז מה זה משנה שרב בא? שאלה אחת. שאלה שנייה הוא שואל, מאיפה מצאת בהלכת דבר כזה? אחד פגע בי, אני צריך ללכת אליו? אחד פוגע בי, הוא פגע בי, שיבוא אליי, הוא לא בא, זה בעיה שלו. למה אני צריך ללכת אליו? כותב רבי צלב לזר 3 תשובות, כולם תשובה מאותו שורש. רב למד מהקדוש ברוך הוא, אם הגמרא אומרת דרשו השם וימצאו קראו באותו קרוב, שהקדוש ברוך הוא בא לכל אחד ואחד יורד אלינו כדי שנבקש ממנו מחילה, אמר רב יש מצווה ובו תדבקון. אם ככה הקדוש ברוך הוא נוהג, אני גם נוהג כמוהו. אם ככה הקדוש ברוך הוא נוהג, אני נוהג אותו דבר. אז במצווה של בו תדבקון, אמר רב אם ככה, אני הולך אליו כדי להתפייס איתו. למה? אני הולך להתפייס איתו כדי לדהוק עם מה שהקדוש ברוך הוא נוהג. אם ככה אומר בעל כוכבי אור, אומר תירוץ נפלא. אבל מה שמה מכאן? שאם רב הגיע אל הקצבייה והוא לא ביקש סליחה, אז נותנה תביעה חדשה. כל זמן שרב לא הגיע, לא הגיע. אבל באתי עד אליך ולא ביקשת סליחה, על זה יש לך תביעה מחודשת. אומר על פי זה מובן מה שהרמב״ם אומר. 10 ימי תשובה זה דרשו השם במצוא קרוב באותו קרוב. הקדוש ברוך הוא מגיע. כאן לא יעזור עכשיו שתעשה עוד מצווה כדי להטות את הקו. אם אני באתי עד אליך כדי שתבקש סליחה ואתה לא מבקש סליחה, אז על זה התביעה. לכן אומר הרמב״ם, הוא חייב לעשות תשובה. כאן לא יעזור שיוסיף עוד מצווה אחת. למה? כי מצווה אחת לא תכריע את הקו, כי יש לך תביעה. באתי עד אליך ולא עשית תשובה. התביעה הזאת שקולה כנגד מאות מצוות, כותב הכוכבי אור. רבותיי, אני רוצה לדבר רק כמה דקות על עניין התשובה. רבנו יונה בשערי תשובה, ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. רבנו יונה בשערי תשובה בשער א' מדבר בהתרגשות גדולה על עניין התשובה. באמת ספר חובה לכל אדם שבאמת חושב מה עושים, איך חוזרים בתשובה. רבנו יונה זה הספר מרבותינו הראשונים כמלאכים, כל מילה מדוקדקת. כותב רבנו יונה, מן הטובות אשר היטיב השם עם ברואיו, כי הכין להם הדרך לעלות מתוך פחת מעשיהם, ולנוס מפח פישיהם, לחסוך נפשם מנשחת ולהשיב מלהם אפו. ולנדם והזירם לשוב אליו, כי יחטאו לו לרוב טובו ויושרו, כי הוא ידע יצרם, שנאמר טוב וישר השכם, על כן יורך חטאים בדרך. ואם ירבו לפשוע ולמרוד, ובגד בוגדים בגדו, לא סגר באדם דלתי תשובה, שנאמר שובו לאשר העמיקו שרה, ונאמר שובו בנים שובבים הרפא משובתם. רבנו יונה מדבר כל כך בשבח התשובה. עשית פעם אחת עבירה, פעמיים עבירה, הקדוש ברוך הוא ימשיך הלאה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, זה מה שקורה, שובו בנים שובבים. באות ב' מביא רבנו יונה משל שכתוב במדרש, ודע כי החוטא אשר יתאחר לשוב מחטאתו יכבד עליו מאוד עונשו בכל יום, כי הוא יודע כי יצא הקצב עליו ויש לו מנוס לנו שמה, והמנוס היא התשובה, והוא עומד במרדו והינו ברעתו ובידו לצאת מתוך ההפכה ולא יגור מפני אב ואחימה. על כן רעתו רבה. יש לך תשובה, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא כועס, יש לך מלאי של עבירות, אתה יודע, אז למה אתה לא שואל בתשובה? מה אחריך? אני אצא לפנסיה, אתם מכירים, אני חוזר בתשובה, אצא לפנסיה. מה יהיה בפנסיה? אומר גיל 65 כבר
יצרים דואחים, אז אפשר לעשות תשובה. מה עד 65? מי אמר שתחיה עד גיל 65? אולי לא תספיק? הכרתי כמה אנשים שגמרו לפני 65. מה אתה הוכר בטוח? אומר לו, אבא שלי יריך ימים, אמא שלי יריך הימים. ובדרך כלל אדם צריך לחשוש חמש לפני, חמש אחרי, שניהם הגיעו ל-90, אז הוא אומר, אם ככה, עד 65 אני אגיע. יש לו ביטחון, הוא ברוך השם, חוץ מזה, הוא חתם על משכנתה לילדים ל-20 שנה, הוא חייב לשלם את זה עד גיל 74. אז הוא מסודר. אדם בטוח, מה אתה בטוח? הוא מתאחר, ראה אתה מתאחר, יש אנשים שמתאחרים. מביא להם רבנו, יוינה משל, משל מפורצה מאוד. והנה במדרש קהלת רבה, משל לכת של ליסטים שחבשן המלך בבית האסורים. וחתרו מחתרת פרצו ויעבורו ונשאר אחד מהם. בא שר בית הסוהר וראה מחתרת חתורה, והאיש ההוא עודן העצור, ויח אותו במתאו. אמר לו, קשה יום, הלו המחתרת חתורה לפניך, איך לא מיירת עם הלט על נפשך? זה המשל שהוא מביא מקהלת רבה. הבושל, משל מאוד מפורסם, כולנו מכירים את המשל הזה. אני רוצה ללמוד משל בעיון. רבותיי, מה כתוב? בוא נלמד את הנמשל. הנמשל הוא יש מחתרת, זה תשובה. אתה יכול, היו 9 ברוך השם בעלי תשובה ברחו, אחד לא ברח. מגיע, מכניס לו מכות. למה מכניס לו מכות? יש לך מחתרת, למה לא ברחת? בוא נחזור למשל. רבותיי, מגיע לו עונש להסיר הזה? תחזור למשל, אל תביא לי את הנמשל. נחזור למשל. יש בכלא 10 רוצחים יושבים בכלא, כולם מאסר עולם. מאסר עולם. ברוך השם, החברים מבחוץ, סידרו להם חור, עשו עם קונגו מתחת זה, ברוך השם, יום אחד, בלי הריח, כולם ברחו החוצה. אחד לא בורח. בבוקר שר בית הסוהר, כל הצלמים באים, מצלמים את הבור, מצלמים את החור, מצלמים פה, ועדת חקירה ממלכתית, פיתור שר המשטרה והשבת, חגיגה. אחד לא ברח. בא שר בית הסוהר, מכניס לו מכות. אני הייתי אומר לו, אדוני, יש לך עצבים? יש איפה מפרקים אותו. למה לראש שלי? למה אתה מרביט לי מכות? מה קרה? מה קרה? אני השם ש9 ברחו ואני לא? מה אתה מרביט? על מה? מה עשית? עשיתי משהו שלא ברחתי? מה מגיע לי מכות? בא שר בית הסוהר, במקום להביא לו אותות התעיינות כבוד, תגיד, שמע, אזרח נאמן? יכל לברוח, לא ברח. סימן אומר, אני קיבלתי עונש מאסר עולם, 25 שנה, ברוך השם, ישבתי כבר 15, יורד שליש, נשאר לי עוד 3 שנים, עזוב, למה, אני אברח, יתפסו אותי, אני אקבל עוד 8 שנים. אני נשאר עד הסוף, ברוך השם, גומר את 3 שנים, יוצא בניקוי שליש, ברוך השם, עכשיו לא ברחתי, רואים שאני בן אדם מצטיין, רואים שאני בן אדם לתפארת, על מה אתה מכניס לי מכות? למה מגיע לי מכות? שאלה שכל המפרשים מתחבטים מה מנח בה. שמעתי מהרב שך, זכר צדיק לברכה בישיבה, שאמר, כל אסיר ברגע שהוא נכנס לכלא, דבר אחד הוא רוצה, לצאת החוצה מהכלא. כל אסיר נכנס לכלא, דבר ראשון מסתכל איך יוצאים מאחור הזה. נכנס, שלא תדעו מה זה כלא. יצא לי ברוך השם להיות כמה פעמים שם, לא בתור אסיר ולא בתור סוהר, רק בתור אחד שנכנס לתת שיעור ולבקר מישהו. בקיצור, אספר לכם סיפור. ספר לי אחד, באמת אדם שנפל, לא משנה מי, יהודי נפל, איזו עסקה כושלת, הסתבך. הוא סיפר לי שהרגע הכי קשה בחיים, הכי קשה בחיים, שאתה נכנס לכלא. אתה בא, אסיר, אתה יוצא מהבית, גמרת לאכול קוטג', אתה הולך, אתה קובע מתי אתה מתפלל, מה אתה אוכל, איך אתה הולך. מגיע עם התיק שלך, עם הדברים בתוכו, נכנס, מוסר את התעודת זהות, מקבל מספר. מעכשיו אין מספר תעודת זהות, מספר חדש, 388546. קיבלת מספר חדש, זה התעודת זהות שלך לשנתיים הקרובות. נכנס לחדר, הוא אומר, הוא טיפה לי זה בדמעות. נכנסתי לחדר, יושנים 4 בחדר. מיטות קומותיים, בית שימוש, 4 בחדר. הכניסו אותי לחדר, פותח הסיר, יש 2 מנעולים, מזיד את הדלת, תגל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 ג. אומר לי, בבקשה, זה החדר. סוגר, הוא אומר, יש לך פה ארונית, זה המיטה למעלה שלך, נועל. סוגר, מנעול. נכנס לחדר, מסתכל. מה זה? 3 אנשים מסתכלים עליי, 6 עיניים מסתכלים עליי. אומר, ואני מסתכל, אומר, מה עושים? כולם שוכבים על המיטות, שוכבים. קיצור, עמדתי, הורדתי את החליפה, תליתי אותה בתוך הקולב, סידרתי את הדברים בארונית, עבר 10 דקות. אני אמור להיות פה 3 שנים. 3 שנים. הכל מסודר, מה עושים? התחלתי להסתובב בחדר הלוך חזור. הלוך חזור, אמרתי לפחות דיאטה.
נלך הלוך חזור. איזה עשיר מלמעלה אומר לי, הלו, איך קוראים לך? אומר לו, דוד. דוד, זה המקום היחידי בעולם שגם אם אתה עומד אתה נקרא יושב, אז תשב. זהו, תשב. אומר לי, כאן למעלה תעלה אל תריש, אנחנו לא אוהבים רעש. עכשיו זה שעה של התבודדות, שקט. שאלתי אותה, מה עושים? אומר, תחכה עכשיו על השעון, עכשיו הגעת עד ארבע. אומר, עד ארבע מה עושים? אומר, יושבים. מה עושים? אומר, הבאת לך ספרים, עכשיו אתה יכול ללמוד, אומר, זהו. ומה עושים? אומר, מחכים שיבוא לילה. ובלילה, מחכים שיבוא בוקר. בבוקר. זה בית כלא. תגיד, אומר הרב שך, אדם נכנס לחדר כזה, לוקחים לו את הדרור. מה הוא רוצה דבר ראשון? לצאת משם, לברוח, אוף, החוצה. אדם, כל מה שהוא נמצא בכלא רוצה לברוח. זה המנטליות שלו. אם אתה רואה אסיר נמצא בכלא ולא בורח, כשיש לו אפשרות לברוח, מה זה סימן? זה סימן שהוא הפך להיות מבני המלון. בשבילו זה בית מלון. זה הפך להיות מלון, אומר, למה לא? יש ארוחת צהריים, ארוחת בוקר, ארוחת ערב, ברוך השם יש גם בית כנסת, גם שיעורי תורה, ברוך השם נחמד פה. אדם שלא רוצה לברוח מהכלא, אומר, סימן שהוא הפך להיות בן המקום, על זה מגיע לך מכות. הפכת להיות תת אדם, על זה מגיע לך מכות. פחד, אמר הרב שך, זכר צדיק לברכה, שמגיע לו מכות, אתה יודע למה הוא לא? אני לא יוצא דרך שם. למה? הוא בעל גאווה. אמר, אני באתי מהדלת הראשית, אני יוצא מהדלת הראשית. אני לא מתכופף לחור, אני לא מתלכלך. באתי נקי, יוצא נקי. מה? אתה נורמלי. כדי לצאת נקי, אתה מחכה 5 שנים. תתלכלך, תצא החוצה. זה חלק מהבעלי גאווה. אומרים, אני לא אתכופף בפניו. לך תבקש סליחה, תגמור את הפרויקט. טורקיה, ישראל, מרמרה, שמרמרה. תגיד סליחה, תעשה על החיים משוגעים. אני לא אגיד סליחה. אני לא אגיד סליחה גם בניתוק יחסים. תגיד סליחה, לא. לא, אני לא אתכופף. שמרג'ואנה יתכופף, אני לא מתכופף. אני לא מתכופף. אני שומר על הפזון שלי. לא מתכופף. זה מה שאמר. אני לא מתכופף לתוך בו. נכנסתי בלדה ראשית, יוצא בדלת ראשית. אני רוצה ללכת למשל שלישי. ואני חושב שהמשל הזה הוא העמוק ביותר שכתוב כאן. רבותיי, בוא נחשוב למלך, לשר בית הסוהר, מי הביא יותר כבוד למלכות? בטוטל, 9 שברחו או 1 שנשאר בפנים? אם יושבים אנשים בחוץ ואין להם שכל, יגידו, שמע, 9 אלה זה, עשו עבודה, ברחו כמו בני אדם, אלה משהו. האנשים שיש להם פחות שכל, וידעו, לא, זה שנשאר, הוא אהבל, נכון? נשאר, הוא טמבל. יאללה, אפשרות לברוח, למה לא ברח? אני רוצה לשאול, מאיפה יש יותר ביזיון למלכות? ומאיפה יש יותר כבוד למלכות? מאלה שברחו או מזה שנשאר? אנשים שלא חושבים יגידו לי, זה שנשאר הביא יותר כבוד למלכות. למה? הוא אומר, אני קיבלתי 15 שנה, קיבלתי, אני נושא 3 שנים, עזוב, לא רוצה לברוח. הרי מה צריך, אם אני בורח, אני כל הזמן רוצה שקשק. כל רשרוש שאני אחשוב, הנה הגיעו משטרה. יאזינו לי לטלפון, יענו עליי, על כל זה, כל עלה של זה, אז הגינו, הנה הימם הגיע. עזוב, לא רוצה, תן 3 שנים, אני רואה, מנקה, יוצא, יפסיקו לרדוף הרב, ונגמר הסיפור. לכאורה, הוא צודק. לכאורה הוא צודק. אז מאיפה יש יותר כבוד למלכות, מזה שנשאר בפנים? אבל האמס היא שהכבוד למלכות בא מהתשע שברחו, שם הכבוד למלכות. מה משדרים אלה שברחו החוצה? כדאי להסתכן שצלפים הכניסו לך יריעה בראש שאתה בורח החוצה, רק לא להישאר בתוכו. מה זה משדר כלפי חוץ, למיליונים שנמצאים מחוץ לכלא? הכלא הוא דבר כל כך נורא שכדאי למות, רק לא להישאר שם. למה ברחתם? הם יורים בכם, הייתם אומרים, תשמע, אומר, אני אומר לך, לשבת שם זה מוות, מה זה משנה אם יש לך 2 טון בלוק בטון על הראש, או שיש לך בטון מסביב? מה זה משנה באיזה בטון יש לך? כאן אתה בתוך כלא, לא יכול לצאת החוצה, רק אם תחפור ועל זה יש לך מצבה, וכאן אחת לסגור, אותו כלא! מה זה משנה? אני מעדיף למות מאשר לחיות ככה. מה זה משדר בחוץ? זה משדר בחוץ דבר אחד. הכלא זה דבר היום ונורא, צריך לברוח ממנו גם בסכנת חיים. אומר רבנו יוינה, בוא ותראה רעת המתאחר. אדם שיודע שיש לו פתח מילות של תשובה,
והוא מאחר את הרעה, הוא לא חוזר בתשובה, זה עצמו התביעה הכי גדולה שיש על האדם הזה. המחתרת חתורה לפניך, למה לא ברחת? אלא מה אתה אומר, טוב לי, אני נשאר כאן. זה אכילו לשם הכי גרוע. יש לך אפשרות לצאת ואתה נשאר במקום, על זה מגיע לך מכות. למה? המחתרת חתורה, למה לא ברחת? הקידוש השם שאומר בעל תשובה, לא טוב לי, אני לא רוצה להיות במצב הזה. זה המעלה הכי גדולה של אדם שעושה תשובה. הוא מוכיח כלפי חוץ כמה לא טוב לו להיות במצב הזה. אם ככה נוכל להבין רבותינו את היסוד הנפלא, שמדומני שהשפת אמת אומר אותו. בפרשת, אולי נביא לזה עוד משל רבותיי. מה קורה לבן אדם? אתה פוגש אותו ברבי עקיבא, יש לו על החליפה, יש לו פה קדם של סיד. סיד, נשפח עליו סיד, ברוך השם, כולו לבן. אומר לו, אדון משה, סליחה, משה, ראית? נשפח עליך, עברת פה ליד הבניין, הוא עשה בטח עם השפריצה. כל החליפה שלך, אומר, כן, סליחה, ראיתי, תודה, אני כבר בדרך הביתה. כל אחד אומר, משה, חליפה, משה, יופי. אז מה אתה מבין? הוא יגיע בעוד שעתיים הביתה, הוא לא הולך בלי חליפה ברחוב, זה לא מתאים. אז הוא הולך עם חליפה, אבל זה מלוכלך. אז כל אחד אומר לו, משה, חליפה. אני בדרך הביתה. משה, אתה מבין שעוד שעתיים הוא יחליט את החליפה, יגיע הביתה, יוריד אותה, שים בכביסה, או מתקן, או אישר תקן. מה קורה אם אחרי שישה ימים אתה פוגש את משה עם אותו חליפה? משה, מה זה? הוא אומר, מה, זה לא יפה? זה לא יפה? מה? מה אתה מבין מההתנהגות שלו? מה ההתנהגות שלו אומרת? אם הוא אומר לך, תשמע, אני עוד שעתיים הולך להחליף, הוא מבין שזה רע לו. אבל אם הוא נשאר עם זה, מה הוא אומר? טוב לי בתוך הזבל, אני נהנה מהלכלוך, זה יפה. על זה מגיע לך עונש. יש לך אפשרות לנקות את עצמך? ואתה ראה, אתה מתאחר, אתה מאחר את עצמך. אומר רבנו יונה, על זה מגיע לך עונש. יש לך את האפשרות לברוח החוצה, לנקות את עצמך, למה אתה לא מנקה את עצמך? כותב השפת אמת, בפרשת כי תצא קראנו בתורה, צעקה הנערה ואין מושיע לה. נערה מורצה, אחד תפס אותה בשדה. רחמנא ליצלן, צעקה הנערה ואין מושיע לה, אומרת התורה, אין לה נערה חטא משמת מוות. כי בשדה מצא, כמו שאיש קם על רעהו להורגו נפש, כך האישה הזאת. מה המודד לדעת אם זה אונס או לא? מה המודד לדעת אם באמת כואב לך או לא? צעקה הנערה. אם אתה מרגיש לא טוב עם זה, אתה מרגיש לא טוב שאתה בעלי אבונות, אתה מרגיש ריבונו של עולם רב אמר עוזבך את השם, לא טוב לי. אם הוא שם, אני מרגיש לא טוב, לא בגלל שאני פחש שתיתן לי מכות. ריבונו של עולם, אני מרגיש שאני רחוק ממך. לא טוב לי המרחק הזה. זוהי הרגשה שאדם צריך להרגיש בערב יום כיפר. זו הרגשה של העבודה הגדולה שיש לנו בערב יום כיפר. רבותיי, אני רוצה רק לומר דבר אחד. ובזה בעזר השם לסיים, למרות שאפשר להאריך בזה הרבה. ישנו דבר שאני פוגש הרבה אנשים. ואומרים לי, תשמע, ניסיתי לחזור בתשובה. אני לא מדבר על חילונים. אני מדבר על אנשים, ברוך השם, שומרי תורה ומצוות. שיש את האמת, עבירות, לא שנורא, שמירת העיניים, שמירת האוזניים. לא חסר זמן תפילה, דיבור באמצע קדיש, באמצע חזרת השעץ. נדבר על עבירות קונבנציונליות שיש לאנשים מסוימים. תגיד, אדוני, בוא, תפוס את עצמך. בוא תשתנה, בוא תפוס, תתקן את עצמך, משהו תעשה. מה אני אגיד לך, אומר? אני מרגיש כמו אקגה, עולה יורד, עולה יורד, עולה יורד. עזוב, אומר, אני תמיד אומר להם, שמע, עולה יורד, עולה יורד, סימן שאתה חי, אם אתה ישר אתה מת. תשמח שזה עולה יורד. דבר ראשון, אתה עולה ויורד. אבל זהו, שמע, כי ניסיתי לקבל עצמי, ניסיתי לקבל, ניסיתי, לא הולך. לא הולך. ניסיתי, לא שאמרתי, אחרי שחתן לפניך בלשון הרע. אז ריבונו של עולם, אין יותר לשון הרע. תאמין לי, רק יצא כיפור, רבע שעה אחרי זה מצלצל למישהו. דוד, שמעת מה קרה? מה קרה? אתה מוכר לשמוע. עוד לא התייבש הלשון. מאחרי שחתן לשון הרע, כבר טלפון SOS. ואני אומר לו, די, הוא אומר, לא רוצה לשמוע. תשמע, דוד, זה חשוב. אתה חייב לשמוע. אני מנסה, לא הולך, לא הולך. רבותיי, זה אחד מעצת היצר. אחד מהפרויקטים המרכזיים שלו, לייאש אנשים. זה התפקיד, אומר, עזוב, בשביל מה אתה מנסה? חבל לעשות, אומר, אתה בן כה, אתה רואה שזה לא עוזר. אתה רואה שזה לא עוזר, בשביל מה אתה עושה? אתה רואה את זה, אתה לא מצליח, בשביל מה להיכנס לזה? רבותיי, ראיתי רעיון נפלא ביותר.
למרות שאפשר באמת להרחיב על זה, יש על זה כמה מדרשים, אבל אני רוצה לסיים רק בדברי מדרש אחד, לא מדרש, אלא דבר שראיתי בספר של הרב מתתיהו סלמון, הוא מאוד ריגש אותי. הרב מתתיהו סלמון מביא משל כל כך יפה, שאם כל אחד ייקח את המשל הזה, יישם אותו לעצמו, היה זה שכרנו. הוא אומר שהיה מלך אחד שהיה נוהג, בכל מקום שהיה, בכל שנה, היה לו שבועיים שלוש היה עושה סיור במדינה. היה שולח מכתבים ל-10-15 משפחות, אני בא לבקר אתכם, זה ביום זה וזה ביום זה, עובר ממקום למקום. יום אחד הוא כותב, הגיעו שני סקנים שגרים באיזה בקתה ביער, בית מת ליפול, מקבלים מכתב עם חותמת של המלכות, המלך פרנץ יוזף אמור לבקר בבית שלכם יום שלישי בעוד 30 יום. הוא מודיע להם, המלך יבוא לבקר. הוא מקבל את המכתב, הוא מתחיל לראות, הוא אומר, פחד השם אלוקים, הוא אומר, מה נעשה? המלך יבוא אלינו בבקתה, השם ירחם, איך נראה את הבקתה? הוא אומר, הקיר, כל הקירות מפויחים, הכל מפויח, אנחנו אין לנו טבון או תנור כזה שיוצא הפחם החוצה כמו למיליונרים, אנחנו שמים גזעים, ועם הסירחון של הגזעים הכל נדבק בקירות, ברוך השם. יש סימנים למו, לאיזה קבר של, של אני יודע מה, מלא שם חלב שנשרף, הכל הקירות שחורים, ברוך השם. הוא אומר, החלונות, אין החלון אחד שלא שבור, הכל עם דבק של מלחמה, פלוס קרטונים במקום שזה יש חורים, ברוך השם, הכל בסדר גם. אבל הכיסאות, הכיסאות רק אנחנו יכולים לשבת. אנחנו יודעים בדיוק את הזווית, הכיסא לא זה, אנחנו יודעים, מי שערם יתאר, צונח על הרספה, אומר, המלך יבוא טרח על הרספה, אומר, עוד ישבור את המפרקת פה בגינה. מה עושים? והשולחן, אנחנו כל אחד מחזיק רגל אחת, מרלך תכניס לפה מלך. מה עושים? וכיסא אומר, עמדים הבעל והאישה, המלך בא, מה עושים? אי אפשר להגיד, אנחנו לא בבית בתקופה הזאת. אין, חייבים לבוא, מה עושים? בקיצור, אומרת האישה, נו, מה אתה רוצה לעשות? אומר, עושים רמונד, 30 יום רמונד, עושים רמונד קלי, מה? אני הולך לצבעים, מזמין צבע, הולכים לצבוע. אומר, מה לצבוע? זה לגרד מהקירות. אה, על זה יהיה, ביי, אומר, אוף ביי תהיה. לבן, יהיה, נצבע. יוף, מה אתה מתכוון לעשות? אני חייב לקנות כיסא אחד. כיסא אחד, שהמלך יבוא לשבת, הוא יישב יפול. כיסא אחד קונים. ומה עם החלונות? מחליפים את החלונות. מה אתה? אדון שלמה, 30 שנה אני מתחננת. תעשה חלונות, תעשה צבע, תקנה כיסא. מה אמרת לי? אין כסף, אין כסף. עד מאיפה עכשיו יש לך כסף? מאיפה פתאום יש לך כסף? אומר, אין לי כסף. אז איך אתה הולך לעשות? אני הולך ללוות כסף. אתה משוגע? ללוות כסף בשביל שהמלך יהיה פה 10 דקות ולא ייפול מהכיסא? אבל בשביל זה אנחנו נהיה משועבדים עד גיל 120? יבוא יראה מה שיש. זה הבית שלנו. ככה אנחנו לא משתנים. קירות שחורים, חלונות עם גבס, חלונות עם צלוטייפ, חורים, שיפול על הכיסא ויפול. תעמוד מאחורה, תחזיק אותו. שיפול. זה אנחנו, ככה אנחנו גרים. הוא רוצה לראות איך אנחנו גרים, ככה אנחנו גרים. אומר לאבל, רעייתי, ידעתי שאת חכמה, אבל בוא ננתח את הדברים. אם המלך היה רוצה באמת לראות איפה אנחנו גרים, באמת, הוא היה מודיע לנו מראש שהוא בא לביקור? אם הוא רוצה לראות את הקירות פיח ואת החלונות עם הדבק ואת הכיסא הדפוק, הוא היה דופק 16:00, שלום, נכנס. עכשיו אין מה לעשות. הוא נכנס, בבקשה תיכנס. אז הוא רואה קירות, חלונות, הוא אומר, כיסא, אומר, אדוני, בוא אני אחזיק אותך שלא תיפול. נכון? הוא הגיע, אין לך ברירה. אבל הוא לא בא בהפתעה. הוא שולח לך 30 יום קודם. אני בא. אז מה תגיד לו, אדוני המלך? ככה זה? זה הדקורציה שלנו? אני אחזיק אותך מלמטה? תגיד, זה נראה לך? בשביל זה שלחתי לך הודעה 30 יום מראש שאני מגיע? כדי שתגיד, אני אחזיק אותך מלמטה? שלחתי לך הודעה 30 יום מראש, בשביל מה? כדי שתתכונן במינימום בכוחות שלך. אני יודע שארמון לא תבנה ב-30 יום. אני יודע שלא תעשה לי קורות דקורטיביים. אני יודע שלא תעשה לי גימורים יפים של ארמון. ולא תעשה לי קירות גבס. אבל דבר אחד, כיסא נורמלי אתה יכול לקנות? אחד כיסא שלא ניפול, מעץ בלי משענת, כזה חק שיושבים עליו, כזה אחד אתה יכול לקנות? לשים קרטונים על הקירות השחורים אתה יכול? על כל החלונות לכתוב, רק לשים תמונה של נשר אף אתה יכול? נשר,
במקום דבק כזה לשים תמונה של נשר. פה נשר, רבי יהודה בן תמה אומר, קלקה נשר, רץ קצבי, גיבור קארי, מה שאתה שם בסוכה תשים שם. במקום שיהיה דבק עם סלוטפ, אתה יכול לעשות שינוי? ככה אתה מכניס אותי לבית שלך, אני אחזיק לך את הכיסא מלמטה. אומר הרב מתתיהו סלמון, הקדוש ברוך הוא מודיע, אני מגיע. הוא שלח את ההודעה 40 יום. 40 יום לפני שהוא בא הוא שלח הודעה. הוא שלח את ההודעה בראש חודש אלול. אני מגיע בראש השונה ואני נמצא 10 ימים, ואני הולך לטייל בית בית. מה, איך נעשה ארמון? הוא אומר, לא ביקשתי שנעשה ארמון. אבל אתה יכול לפחות לשים על הקירות, אתה יכול לשים ציורים של נשר. כיסא אחד אתה יכול לסדר, אחד שיהיה למלך על מה לשבת. אם את זה לא עושה, אתה פושע. אתה פשוט פושע. המלך מודיע לך שאתה בא ואתה לא מתכונן. פשע! מה עשית? זה התביעה הגדולה שתובע הקדוש ברוך הוא מאיתנו. רבותיי, לעשות מהפך לא עושים ברגע. אבל כל אחד מהיושבים כאן יכול לתפוס מצווה אחת. כל אחד, ואני לא אגיד לכם מה לתפוס, כי כל אחד יודע, כל אחד נפש בהמתו. אני התרגשתי בשנה שעברה, ראיתי אברך אחד בא לגאון רב מיכאל יהודה לבקוביץ', נפטר לפני שנה וחצי. אמר לו, רבי, תגיד לי במה להתחזק, תן לי במה להתחזק. אמר לו, אתה נוטה לי ידיים לאשר יצר, תעמוד על המקום, תגיד, אשר יצר את האדם בחוכמה. מה קורה? בן אדם נוטה לי ידיים ליד השירותים, מנגב, יש לו עד הסלון, יש לו 6 מטר. אשר יצר את האדם בחוכמה, הוא בר נקבים נקבים. ומה, זה מסע לילי? אמרת אשר יצר, תגיד תודה רבה, תעמוד על המקום, כמה זמן זה לוקח? דקה. שאתה רואה בזה הכל? כן. תתחיל עם זה, תתחיל עם זה. יש לך עוד צרות. רבותיי, זה, וזה ברכת המזון, בכוונה. הזכרתי את זה כבר פעם, אני אזכיר את זה עוד 10 פעמים. כתוב במשנה ברורה, בבאר היטב, לא במשנה ברורה, בבאר היטב מביא ספר החינוך. כתוב בספר החינוך שאדם שאומר ברכת המזון בכוונה, מובטח לו שלא יחסר לו מזון אף פעם. מובטח לו שלא יהיה לו חרון אף, לא שצף ולא קצף. כך כותב הבאר היטב בשם ספר החינוך. כמה זמן לוקח ברכת המזון? 10 דקות. כמה? 10 דקות לוקח להגיד זה בכוונה. אתה לומד את פירוש המילים. אנשים צועקים, אין פרנסה, יוקר יאמיר, אתה נכנס יום אחד לסל אחרי שבוע, העלו מע"מ באחוז, כל הצוכניות העלו את זה ב-12%. עלו באחוז, שינו הכל בגלל האחוזים, אתה לא זוכר מה. למה לא? כבר עלו, אז יאללה, עולים על זה. נו, אין לך פרנסה, רק אתמול 1,000 שקל, יצאתי קנייה לשבוע, עכשיו ב-800 שקל, אני, ב-1,000 שקל, הם מוציאים בקושי לשבוע. מה קרה? ברכת המזון, אתה אומר בכוונה? או שבאמצע אתה מקבל טלפון, אומר, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא עכשיו, שתת רבע שעה, אל תעשה כלום, רק תדבר איתו. זה ברכת המזון, וזה ברכת אשר יצר, וזה ברכות. ראיתי יהודי אחד, אמר, כותב שם, שהוא קיבל עצמו, הוא שאל פעם רב, אמר לו, תגיד ברכה אחת, לא ברכה שאתה אומר כל יום, אולי אתה תשכח. ברכה נדירה, אתה מברך בורא פרי העץ, כמה פעמים יוצא לך ביום לברך בורא פרי העץ? כמה פעמים? בן אדם אוכל, תלוי באיזה, אדם צעירים בדרך כלל לא אוכלים תפוחים, זה לא המאכלים שלהם. אבל יש אדם מבוגר, יש לו שעה, ב-2 הוא גומר זה, יש לו אחרי זה ב-4, יש לו תפוח עץ עם בננה, יש גיל מסוים, תה בננה ויש מסגרת. נו, אתה אומר כבר אשר יצר פעם ביום, אתה אומר בורא פרי העץ. תגיד את הברכה ברוך, הקדוש ברוך הוא מקור הברכות, אתה מדבר אליו בגוף ראשון, השם, היה ויהיה, אדון הכל, אתה מדבר אליו. לא שאתה מברך, אתה מברך שעשה לי כל צורכי, אתה אומר שעשה לי כרצונו, שלא עשה לי כרצונו, אתה לא יודע מה אמרת. אתה לא יודע מה אמרת, אתה אומר, מה בירכת, אתה לא יודע בכלל. אתה לא יודע, אם תחשוב, לא תגיד שהכל נהיה מדברו, זה כל שעה. אבל לא שהכל, אני אומר לך בורא פרי העץ, שדבר שאתה עושה אותו פעם ביומיים. קבל על עצמך מצווה אחת, רבותיי, זה אוצרות של נצח. שלא נזלזל בקבלה הכי קטנה. כל הרהור תשובה שלא יבוא היצר הרע. וידרדר אותנו מחשבות, עזוב, אל תנסה בכלל. אתה כבר 50 שנה אותו דבר, לא ישתנה שום דבר. מראשית השונו ועד אחרי שונו. כמה כתוב, מראשית השנה ועד אחרית שנה. בראשית הבטחת, זאת תהיה השנה בהא הידיעה. אחרית נגמרת השנה, אותו דבר כמו לפני שנה, כמו לפני שנתיים, כמו שלוש. אותו דבר לא השתנית. זה עצת היצר, רבותיי. אנשים שתפסו את עצמם בדברים קטנים. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם דבר, כל כך התרגשתי מזה. אדם סיפר לי שבישיבת סלובודקה, כך אדם, לא ביררתי את זה, אבל כך אמר לי יהודי אחד, בישיבת סלובודקה כל סעודה בראש השנה לומדים פרק ממשניות ראש השנה. פרק אחד משניות ראש השנה. יש 4 פרקים,
כל סעודה אחד, ארבע סעודות, גמרו את זה. מי עשה את זה? כששיבה סלובודקה הייתה בקטנותה, היה שם איזה יהודי אחד, אמר, יושבים בסעודה, מה עושים? מה עושים? בוא נגיד כל סעודה, פרק משניות. ומזמן כבר זיכרונו לברכה, 50 שנה הוא לא פה. עדיין ממשיכים להגיד את אותו פרק משניות, הם לא יודעים מי עשה את זה, חושבים שזה הגיע משנחי. פה יהודי אחד נתן את ההצעה. רבותיי, אדם לוקח אחרי התפילה שתי משניות, אדם לעצמו. לוקח, תחדיק בתיק, יש היום משניות כל כך קטנות, יפות, מבוארות. שים בתיק, שתי משניות ביום, גמרת שלוש שנים, גמרת יש שש סדרי משנה. גמרת, יש אוקצין, יש קיילים, משניות קשות, אחד. שתי משניות ביום, למה אתה צריך שהילדים שלך יריבו מי לומד מה? תלמד אתה משניות לעילוי נשמתך, בלי קדיש. למה אתה צריך למות בשביל ללמוד משניות? תלמד אתה משניות, משניות אותיות נשמה, אבל אני לא מת, למה אתה צריך למות בשביל זה? תחיה, תחיה ותלמד משניות לעילוי נשמתך. למה אתה צריך שיריבו? אתה לומד קיילים, אני לומד קיילים, זה קשה לי. אני לוקח ברוכס ואובס, הכל אתה לוקח. יתחילו העדים לריב עד שיתנו לזה אברך $100 שהוא יגיד קדיש. נו, בסוף ילרו $200 שהוא גם יישב שבעה. נו, ככה זה מתנהל. למה אתה צריך לחכות? תגיד אתה משניות. תייסד בכנסת שלך, פסק. רבותה, אני מבקש מכל אחד שמתפלל בית הכנסת. אחרי כל מניין, תגיד שתי הלכות. שתי הלכות עם קדיש דרבנן. שתי הלכות נצח. תבוא אחרי 50 שנה. עוד תשמעו שאומרים שם את אותו משניות. זה אתם יסדתם את זה ואתם לא יודעים מה הרווחתם. בשתי משניות, רבותיי, ערב יום כיפור. חשב אדם לעשות מצווה, וילכו ויעשו. אדם מקבל עצמו בלי נדר ללמוד שתי משניות. אומרים חז"ל, וילכו ויעשו ואלה לא עשו, כך כתוב בפרשת בו, כיוון שקיבל על עצמו, אומר רש"י, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. קיבלת על עצמך שתי משניות. עכשיו, יש לך בראש השנה כל שישה ביום הכיפורים, כל שישה סדרי משנה על כף המאזניים. אתה בא לראות יום הכיפורים, כל השישה סדרי משנה על כף המאזניים, קיבלת על עצמך שתי משניות נצח, שתי הלכות נצח. קבלה אחת יכולה להפוך אותנו להיות מאלה שיש להם מחתרת חקורה ואומרים, למה לא ברחתם? יכלתם להרוויח נצח, סימן שהטוב לכם בלכלוך. על זה התביעה הגדולה. יזכנו הקדוש ברוך הוא את כל היושבים כאן וכל הנביאים עליהם, שנזכה כולנו להיחתם בספרם של צדיקים גמורים לשנה טובה ומאושרת. והקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולם כל מה שהם צריכים לעבודתו יתברך שמו. מי שצריך רפואה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה. מי שצריך פרנסה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו פרנסה. מי שצריך שידוכים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו שידוכים. והקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד מה שהוא צריך בכל במילה דמיטב. ונזכה כולנו השנה לשמוע כל שופרו של משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, הדינוי חופש למעט, תדקור ידי תורה ויאדיר.